בוקר טוב, ברוכים הבאים. זלכם, אני לא אוהב לדבר הרבה, אז אני עושה את זה ממש ממש קצר. שני משפטים, וחד סלם נווה שלום, זה היישוב היחיד בארץ שנבנה עם יהודים וערבים כאחד שבחרו לחיות ביחד. זה הרעיון של המקום, ובזה אני מקווה שאנחנו אומרים שזה אפשרי לאחר כמעט 40 שנה של הקיום שלנו. הרעיון של הכנס, אני מקווה שנלמד היום דברים חדשים, להשתחרר מהכיבוש. אני האמת לא כל כך יודע איך עושים את זה, אחרי 40 שנה ניסיונות לא הצלחנו לעשות זה. אני מקווה שהיום נצליח להתחיל את הדרך בעזרתם של הנכבדים שיושבים פה והאנשים שהגיעו. סוף היום יש שולחנות עגולים, כמו שאתם ראיתם בתוכניה, לנסות ולהתחיל לתכנן קדימה. הימין עד היום הצליח בכל התוכניות שלו, אני מקווה שהיום תהיה פריצת דרך לשמאל, שהוא יצליח להתחיל לבנות דרך להשתחרר מהכיבוש. אני מקווה ש... אולי תהנו, זה לא המילה המתאימה, אבל שתצאו מפה עם תובנות חדשות. אז שיהיה לנו יום מוצלח. שלום לכולם, אנחנו שמחים לראות את כולכם. אני רק רציתי לעדכן אתכם שהכנס הזה הוא לא אירוע חד פעמי, אלא זה סדרה של פגישות שאנחנו עושים נציגות, מנהיגות של כ-20-25 ארגוני שלום, זכויות אדם וארגוני זכויות אדם, לתכנן אסטרטגיה שיחד עם הפלסטינים, יחד עם הוועדה הפלסטינית לאינטראקציה עם הצד הישראלי, יחד עם פלסטינים מישראל, לקדם פעילות ויותר אינטנסיבית לסיום הכיבוש. בצהריים אנחנו גם נשמע על שתי יוזמות שיתקיימו בעניין הזה, מתקיימות בעניין הזה, מאלון ליאל ומנציגה מפורום המשפחות השכולות. אנחנו מקווים שיהיה לכם כנס מעניין ומהנה. נאווה ביקשה ממני למלא את מקומו של מוסי רז להכנות את הפאנל הזה, כשהשתתפו עקיבא אלדר, העיתונאי, ידוע לכולנו, ופרופסור אסד רנם מאוניברסיטת חיפה, ופרופסור ארי ארנון מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, ואני. והמזל שלי זה כשאם אני יושבת ראש פה אז אני צריכה להקפיד על הזמן שלי. אז זה טוב, אבל אני אשתדל לעשות את זה. ואנחנו נלך בסדר של התוכנית. אוקיי. והשאלה, כך אני הבנתי את זה, הראשונה הייתה, או הכותרת זה משהו בכיוון של איך להשתחרר מהכיבוש, וכמובן רצוננו להגיע לסיום הסכסוך ולהגיע לשלום, מילה שלא כל כך אוהבים להשתמש בה, אבל זה בהחלט היעד. זה כמובן לסיים את הכיבוש, לא יפתור את כל הבעיות שלנו בארץ הזאת, זה לא לא את בעיית האי-שוויון, לא בעיית הגזענות ואת את השנאה ואת השוביניזם ואת העוני, זה ברור. אבל לי קשה מאוד לחשוב על חברה שאפשר לחיות בה, חברה טובה, דמוקרטית, בלי לסיים את הכיבוש. ואז השאלה, לדעתי זה לא שאלה של משאבים כלכליים או אפילו ביטחון, זה שאלה של מוסר, ואני חושבת שכולנו פה כי אנחנו
אני מכירה את חלק גדול מהקהל פה, ואנחנו נפגשים בהפגנות ובפגישות וכולי. מחפשים דרך. ומחפשים פשוט את הדרך, את הצעדים, מה לעשות. מה לעשות עכשיו, אחרי המלחמה האחרונה, שהיא לא האחרונה, כמובן. אני... החלטה של בני אדם. סליחה, סליחה. אני שאלתי מנהיגים מן הימין, פוליטיקאים מן הימין, אוקיי, אז בסדר, אז איך אתם רואים את העתיד? מה אתם מציעים? ויש כאלה עם תוכניות, כפי שאתם יודעים, שהן לא תוכניות של ממש סיום לכיבוש. והתשובה, אני מוכרחה להגיד שהתשובה שאני מקבלת זה כבר שנים, ועכשיו אני כתבתי ספר, אני מוכרחה להראות את זה, שיצא עכשיו, שחקרתי מ-67. וזה אותה תשובה, והתשובה היא צריכים לחיות על החרב. כלומר, אני מצאתי שכל מנהיגי ישראל, כמעט כולם, סברו שהערבים לעולם יעשו איתנו שלום. רבין אמר לקיסינג'ר, אף מנהיג ערבי לא יעשה איתנו שלום אמת. ציטוט. זה רבין. וכל מנהיגי מפלגת העבודה, מבן גוריון והלאה. הם פשוט, זו הייתה האמונה. רבין, לזכותו יאמר, הוא אמר, אף ערבי לא יעשה איתנו שלום אמת, או אמיתי, אבל זה יכול להשתנות. ואז הוא היה מוכן להיכנס לאוסלו, אבל האמת, זה כן השתנה, אבל מוקדם מאוד, כבר איזה שבוע, שבועיים אחרי מלחמת ששת הימים, המלך חוסיין יזם פגישות עם ישראל, עם ההנהגה, וירדן הייתה מוכנה לקבל את ישראל. מצרים, כמובן, סדאת 71, 73, לפני המלחמה, אנחנו יודעים, ובסופו של עניין הייתה מנהיגה, או היה מנהיג בעצם. בגין שהיה מוכן, מהסיבות שלו כמובן, ואש"ף גם השתנה והיה מוכן לקבל את ישראל ולעשות שלום. ב-88 בהחלטה שלהם על שתי מדינות לקבל את הרעיון, את הפתרון של שתי המדינות, ויתר העולם הערבי ב-2002 עם יוזמת השלום הערבי, סיום לסכסוך, יחסים נורמליים. ועל תנאי של בעצם הקווים של 67, שתי מדינות והסדר מקובל, מוסכם, על נושא הפליטים. ובאש"ף אני גם רוצה לציין, דרך אגב אתם יודעים, אני חושבת ש-57 מדינות אסלאם, כולל איראן, גם כן קיבלו את יוזמת השלום הערבי. איראן נמנעה, לא נמנעה נגד אפילו. והם חוזרים כל הזמן ומאשרים את זה שוב. אש"ף, אני רוצה גם להזכיר לכם באופן מפורט, ספציפי, בכתב, על ידי ערפאת, קיבל, לא רק הכיר בישראל, אלא הכיר בזכותה של ישראל, בזכותה של ישראל לחיות בגבולות מוכרים, פתוחים. כמובן היו הרבה סיבות, הרבה דברים וגורמים שהביאו אותם, את אש"ף להחלטה הזאת לקבל את פתרון שתי המדינות. זה לא שהיה בדיוק הפתרון האידיאלי בשבילם, זה מבוסס על מדינה פלסטינית ב-22% של פלסטין המנדטורי, אבל ההכרה הייתה והם קיבלו את שתי המדינות. ובארץ זה היה קצת יותר קשה, ואפילו רבין לא הגיע עד לרעיון של מדינה פלסטינית עצמאית, אבל הוא עשה צעדים. זה דרך אגב קצת אירוני שמי שהמנהיג הראשון הישראלי וראש ממשלה הראשון לקבל את הרעיון ולהסכים למדינה פלסטינית זה שרון, ואחריו כמובן
אולמרט. לפחות אולמרט הגיע קצת יותר קרוב. אבל אני חושבת שהרבה יותר חשוב זה כשהציבור גם בארץ וגם אצל הפלסטינים קיבלו את הרעיון של שתי מדינות. אין אינטרפרטציות שונות עם אחוזים שונים, אנחנו יודעים. אבל דרך אגב, הסקרים בהחלט מראים שנותנים, מציגים את הפאקג' שזה פחות או יותר מתווה קלינטון, ומקבלים את זה בשני הצדדים, בציבור הישראלי ובציבור הפלסטיני, ואומרים אפילו, היו סקרים שערו אפילו בימין, אם ראש ממשלה יביא, וזה לפי הפרמטרים פחות או יותר מתווה קלינטון. אז אין ספק שהבעיה, ויהיו בעיות, אם נניח שיהיה מנהיג שיקבל את הרעיון, מנהיג ישראלי, זה ברור שזה לא יהיה קל, והרבה מאיתנו חושבים שזה כבר, לא אני, אבל הרבה חושבים שזה מאוחר מדי, איך אנחנו נזיז עשרות אלפים של מתנחלים, אלה שלא ייכנסו לגושי התנחלות וכולי, אבל אני מוכרחה להגיד שאני לא רואה פתרון אחר משתי מדינות. מדברים על מדינה אחת, על מדינה דו-לאומית, וזה רעיון נחמד, ואני יודעת שיש כאן בוודאי אנשים שאוהבים את הרעיון הזה, אבל שנהיה מציאותיים. אין ממשלה ישראלית, וקשה בכלל לדמיין מדינה, ממשלה ישראלית שתקבל את הרעיון של מדינה אחת, כלומר מדינה אחת עם שוויון של ממש לשני העמים, שגרים במדינה הזאת, כלומר מהים ועד הנהר, עד נהר ירדן. זה יש הרי היו מאמרים בארץ, אני חושבת שגידור נביא שכה, אבל אנחנו כבר במדינה אחת. אנחנו כבר במדינה אחת מבחינת השליטה הישראלית, מהים עד הנהר, זה נכון. וזוהי המדינה, זאת אומרת, אם אי פעם תהיה מדינה אחת, זו הדוגמה. אפרטהייד. כלומר, כן, מדינה אחת, שני עמים, אבל בלי שוויון, עם הפרדה מבחינת הזכויות, אפרטהייד, בוא נגיד את זה. למה אני אומרת את זה? כי זה לא פתרון. אני לא חושבת שיש פתרון של מדינה אחת. וכפי שאמרתי, אש"ף לדעתי לא בחר בשתי מדינות כי זה הפתרון האידיאלי, זה לא פתרון מי יודע מה בשבילם, אבל יחד עם זאת אני חושבת שהם ראו שזה הפתרון היחידי האפשרי. בוודאי בנקודת זמן, נקודת הזמן הזה מבחינה היסטורית. כלומר, היום לפחות, מבחינה היסטורית, אנחנו שני העמים עדיין בתפיסה הלאומית, בתפיסה של הגדרה עצמית לאומית, שהיא גם קשורה לטריטוריה, לריבונות טריטוריאלית. אנחנו עדיין שם. יכול להיות שזה ישתנה בעתיד. יכול להיות מאוד. אבל זהו המצב. ולכן אני לא רואה את זה לא מבחינת ממשלת ישראל אפשרית, ואני גם לא רואה את זה מבחינת שני העמים. עכשיו, הדבר השני שאני רציתי להגיד, זה שיש הרבה תוכניות, וכמובן השאלה הגדולה היא באמת איך להגיע לזה. אני כתבתי גם ספר אחר על התוכניות למיניהם, ויש אנשים היום, יוסי בלן, אחרים שמדברים על הסדר ביניים, הסדר חלקי, אבל אנחנו ראינו כאלה. הסכמים, בואו נראה, נבחון את המצב, נבחון אותם לאט לאט. אבל האמת, לדעתי, מינימלי, כל עוד שהכיבוש ממשיך, כלומר, כל עוד ש יש עדיין איזושהי שליטה ישראלית על הפלסטינים בשטחים הכבושים, הכיבוש ממשיך. וזה דרך אגב כולל אם יש לנו צבא בגבול בין המדינה הפלסטינית וירדן. זה המשך הכיבוש. כל עוד שאנחנו שולטים בתנועה
בחופש של הפלסטינים. וכל עוד שאנחנו לא ממש נוריד את זה, את הכיבוש, לא יהיה כאן, בוודאי שלא יהיה כאן שלום. ואז איך לעשות את זה, איך לשנות את המדיניות של הממשלה, אני קשה לי להאמין שאפשר לשנות את המדיניות של הממשלה הזאת, אני מתאר עצמי שאנשים פה מסכימים איתי. אבל אני רואה שתי אפשרויות לשינוי בעתיד, אם זה עם הממשלה הזאת או כדי להשיג ממשלה אחרת. ואני חושבת שהתשובה היא בלחץ. לחץ פנימי ולחץ חיצוני. זה נכון שאנחנו נכשלנו בלחץ הפנימי. אנחנו בתנועות השלום למיניהם. זה נכון, אני חושבת שהיה לנו חלק, אולי קטן, אבל חלק בזה שרוב הציבור מקבל את הרעיון של שתי מדינות. זה משהו. אבל כמובן, רוב הציבור גם כן מקבל את הרעיון של אין פרטנר. הדבר הזה של אין פרטנר נמשך או חזר, זה בעצם באיזשהו מקום לא השתנה מן ההתחלה. ערבים לא יקבלו אותנו, אין פרטנר. אבל יחד עם זאת, אני כמובן מציאותית, אני יודעת שככה אנשים חושבים, אבל אני לא משוכנעת שזה חייב להישאר ככה. אני לא משוכנעת. קודם כל, הציבור בארץ לא מתלהב מהממשלה הזאת, לא מתלהב מהמתנחלים. זה, אין כאן פופולריות גדולה. אפילו במחקר שלהם הם ראו שאין כאן תמיכה גדולה במתנחלים. ואין הרבה התלהבות היום מן הממשלה. הבחירות האחרונות היו יותר צמודים ממה שאנחנו חושבים, או רוצים לחשוב, הרי המרכז יכול היה ללכת לשני הכיוונים, ואפשר היה להגיע למשהו אחר. זה לא כל כך בלתי אפשרי להגיע לממשלה אחרת. ומעבר לזה, אני חושבת שבכל זאת יש איזה שהם שינויים כתוצאה מהמלחמה הנוראה הזאת על עזה. הציבור זה נכון, צד השלילי אפשר להגיד, הציבור היום לדעתי פוחד. ואני כבר שמעתי מאנשים שאמרו, אוי ובוי נעזוב את הגדה המערבית, יהיו לנו רקטות משם. זה נכון, שומעים את זה. אבל יחד עם זאת, גם אני חושבת ושומעים גם את זה, שאנשים הבינו שזה סוף, לא סוף פסוק. זה שומעים את זה מכל כל מיני אנשים, שטוב, יהיה עוד סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד אינטיפאד, או חיזבאללה. זאת אומרת, יש את ההבנה הזאת. וזה נכון שחלק שהציבור אומר שחייבים לעשות משהו, חייבים לגמור אותם, לתת צהל לעשות את שלו וכו' וכו'. אבל הדבר הבסיסי הוא שאנשים כן מבינים שאין סטטוס קו, אי אפשר להמשיך ככה, צריכים הכרעה. שאלה כמובן, איך לשכנע איזה הכרעה, זה ברור, אבל האי נוחות הזאת, אפילו חוסר ביטחון, אחרי תקופה שבעצם שכחו את הכיבוש, שכחו את הסכסוך, עכשיו הם לא שכחים את זה. אז יכול להיות שאפשר לעבוד על זה, יכול להיות שזה נותן איזשהו פתח. וכשאנשים תל אביבים התחילו לדאוג אולי למשהו אחר משכר דירה או מחיר המילקי. וברור שצריכים לנסות ולמצוא את הדרך לנצל את האי-נוחות הזאת ולהפוך את זה ללחץ מבפנים. ואני מודה שזה קשה. הדבר השני זה הלחץ מבחוץ. ואני חושבת שזה חשוב ביותר. אני מקווה שכיו האחרים ידברו על זה.
אני פעם חשבתי שהלחץ שבוא מאמריקאים. אני כבר התייאשתי מזה. זה לא שזה בלתי אפשרי, הרי הם לחצו בעבר ויש מקרים שהם לחצו והם הצליחו. הם הצליחו לשנות את המדיניות פה ושם בארץ. אבל יש, אני רואה פה הלל שהוא יושב ראש הדמוקרטים, מפלגת הדמוקרטים בארץ. והוא מאמין, אוקיי, זה לא קדנציה שנייה, אולי אחרי הבחירות בנובמבר לקונגרס. תמים, אני מקווה, זה יהיה נחמד, אני לא מאמינה. קרי רוצה, אני מאמינה שקרי רוצה, אני לא רואה שאובמה יעשה את זה, אני לא מאמינה, אפילו שזה דווקא בגלל המאבק האמריקאי בדאש ואת הרצון להקים קואליציה, זה באינטרס אמריקאי ללחוץ עלינו, לסיים את הכיבוש. אבל קשה לי להבין שהם יחלצו, שזה יבוא. מה שכן, ואני חושבת שחשוב לנסות ולשכנע אותם, מה שאני אומרת לכל אמריקאי שאני פוגשת בשלטון שם, תעשו כלום. בבקשה, אל תעשו כלום. תפסיקו לתמוך בכל דבר שביבי עושה. תפסיקו לתמוך בממשלה הישראלית. תפסיקו לבלום את אש"ף באום. אל תבלום אותם. תנו לאירופאים לעשות מה שהם רוצים. זה לתמוך ברעיון של מדינה פלסטינית באום, החלטה באום על מדינה פלסטינית בגבולות 67, עיר הבירה בירושלים, ולוח זמנים עד 2016. תנו לאירופאים לתמוך בזה, אל תלבטו. וגם לתת לאירופאים לעשות מה שהם רוצים מבחינה כלכלית. יארי ידבר על זה. אני מקווה, אני מוכרחה להגיד שאני מתחילה מזמן, התחלתי לחשוב שאולי זה הפתרון, שזה המפתח, הלחץ הכלכלי. אני לא בטוחה ש-BDS זה הדבר, כי יש כמה בעיות עם ה-BDS, כמה בעיות שיכולות לפעול נגד מה שאנחנו רוצים. כלומר, הרטוריקה, במיוחד באירופה, של BDS הוא כולל גם דה-לגיטימציה של ישראל. יפה. זאת אומרת, יש בהחלט ענפים ב-BDS באירופה שבפירוש חושבים שאין לנו זכות קיום. זה בעיה. והדבר השני, גם אני חושבת ש-BDS טוטלי יגרום להפך, לסולידריות פה. ושני הדברים האלה, הרטוריקה הקשה הזאת ואולי גם סנקציות כלליות, טוטליות, יכולות באמת פשוט לחזק את הטענות של ביבי, כולם שונאים אותנו, כולם אנטישמים וכולי. אבל סנקציות סלקטיביות, אני חושבת שאנחנו כבר מתחילים לראות את הסימנים. יש את הארגון הזה, Breaking the Impasse, אני לא יודעת את השם המדויק. BPI. זה לפי דעתי סימן מצוין. סימן מצוין. שאנשי עסקים שטוענים שהם לא פוליטיים, ואנחנו לא מכירים את כולם, וזה טוב. כואב להם. הם דואגים, והם דיברו עם ביבי כמה פעמים, נסו לדאבוס. יכול להיות שזו התשובה. אני אישית מתחילה בהחלט לחשוב שזו התשובה. ורק מילה, דבר אחרון. וזה נכון שלהגיד לחץ זה לא חדש. להגיד לחץ מבחוץ, לחץ מבחוץ, אנחנו אומרים את זה שנים, זה בהחלט נכון, זה לא חדש. אבל נגד הייאוש אני מוכרחה להגיד, הרי דברים משתנים. ויש פה אנשים גם, אני חושבת, בגילי. ואנחנו יודעים כמה השתנה. כמה השתנה במדינה הזאת. ואני לא אמנה את כל השינויים, אבל רק את העניין של לדבר עם אש"ף. הרי רבין
אני פעם הייתי במפלגת עבודה, יצאתי בגלל רבין, את, את, את הנציות של רבין. כלומר, הוא בשום פנים ואופן לא היה מוחמד, הנה הוא. הוא הכיר באש"ף כנציג הבלעדי של העם הפלסטיני, עם פלסטיני. אז דברים יכולים להשתנות, דברים יכולים להשתנות. ואני חושבת שבחוץ, בזירה בינלאומית, סיום, פשוט אין להם סבלנות לנו יותר. אין להם סבלנות יותר, ומתחילים לראות את זה, וטוב שזה קרה. ומבפנים, אני חושבת מה שציינתי קודם, שיותר ויותר אנשים מדינים שחייבת להיות הכרעה בכל הנושא הזה. אחרת, עוד מלחמה ועוד אינתיפאדה, וזה אני חושבת שברור. המפתח זה מנהיג עם רצון פוליטי לעשות את זה. זה כל מה שדרוש. לדעתי, הציבורים, שני הציבורים מוכנים. התנאים הבינלאומיים הם נוחים, דרך אגב. רצון פוליטי של המנהיג, והדבר הזה, אפשר לעשות את זה. אומרים שזה המצב לא בשל. אני שואלת, ממתי זה כן יהיה בשל? זה בשל כבר. שנים, כמעט 50 שנה. וזה אני אסיים, כי יש פה עוד אנשים מכובדים וטובים, שאני מקווה ייתנו לנו גם עוד כמה זוויות ורעיונות, ואני תכף אעבור לעקיבא ולבקש ממנו לתת לנו כמה מהרעיונות שלו. גליה דיברה על יצחק רבין, שלא היה מוכן במשך זמן אפילו לתקן את החוק שאסר על מפגשים עם אש"ף, לקח לו זמן. אז אני יכול לספר לכם, כי היום אני כבר לא בעיתון הארץ, אפשר לקרוא אותי, אני אעשה תעמולה, באלמוניטור.com. אני עדיין מנהל את ועידת השלום של הארץ, אבל אני לא כל כך כותב. אבל בזמנו, כשאני בשנות ה-80 כתבתי מאמרים בזכות מסע ומתן עם אש"ף ופתרון של שתי מדינות, בעיתון הארץ מאחורי הגב קראו לי סוכן אש"ף. והיום אתם יודעים, זה קו של המערכת, ומי שכותב אחרת נחשב להזוי. אז אני נחשבתי להזוי. אז אני אתחיל בנימה אופטימית, ואני אנסה, אעשה מאמץ גם לסיים בנימה אופטימית. אני מלמד את הסטודנטים שלי לתקשורת לכתוב במעגלים. זאת אומרת, תתחיל ברעיון ו... תנסה להגיע אליו בחזרה, לסגור את המעגל. אז אני נתבקשתי לדבר על השלכות המלחמה האחרונה, צוק איתן, על המצב המדיני. אני לא מומחה לביטחון, לכן אני לא ארחיב על ביטחון, גם שם ההצלחה, כידוע, לא הייתה מי יודע מה גדולה. ראו את מה שקורה כרגע בגבול הצפון, אז ההרתעה נמשכה כמה שעות, כי החיזבאללה כבר מתרגלים. זאת אומרת, הכוח הגדול שהשקענו בזה שהרגנו 500 ילדים לא מרתיע כנראה את הצד השני. אבל בצד המדיני קרו כמה דברים מעניינים. ואולי אני אלך כמה צעדים אחורה, כי המלחמה הזאת לא התחילה יש מאין. זה היה תהליך שהתחיל עם החטיפה והרצח של שלושת הנערים, כאשר היום אנחנו יודעים שכוחותינו ידעו כמעט מהרגע הראשון שהם אינם בחיים, משיחת הטלפון, אבל נתניהו ניצל זאת, בעצם הייתי צריך ללכת עוד צעד אחד אחורה, להקמת ממשלת האחדות הפלסטינית, ממשלת הפיוס הפלסטינית, כמה ימים לפני כן, כשנתניהו מנצל את החטיפה כדי להאשים את אבו מאזן, ואומר, הנה לכם, זו התוצאה של הקמת הממשלה הזאת, פתח במסע תעמולה בינלאומי נגד אבו מאזן ונגד הקמת הממשלה, התקבלה החלטה בממשלה להשעות את המסע ומתן, אגב ציפי לבני התגעתה בפניי, שהצליחה לרקח את ההחלטה, כי ההצעה הייתה להפסיק טוטל. אז היא הצליחה רק להשעות את השיחות
עם הפלסטינים, ולנקוט סנקציות נגד הפלסטינים, על כך שהם החליטו להקים את הממשלה הזאת. כמובן שנתניהו לא אפשר, וכמובן אנחנו זוכרים שבעקבות החטיפה גם נעצרו מאות פלסטינים בגדה, בהם משוחררי עסקת שליט של החמאס. כשאני נותן לנתניהו וליעלון את הקרדיט שהם הבינו שזה לא יעבור בשתיקה, שתהיה, ואגב ב-2011 הייתה אותה מתכונת, שאנחנו מחסלים ואז יש ירי מעזה ואז אנחנו תוקפים וכו' וכו', וכמובן זה דוחק הצידה את התהליך המדיני. כאשר היה ברור לנתניהו שהקמת ממשלת הפיוס הפלסטינית שנתקבלה באדם בארצות הברית ובאירופה, נתניהו תקף גם את ארצות הברית שאמרה שהיא תשתף פעולה עם אותה ממשלה, ממשלת הפיוס, כיוון שאבו מאזן הבהיר, ולא בפעם הראשונה, והוא מוסיף ואומר את זה, תקן אותי אם אני טועה, שהממשלה, קודם כל, היא לא זאת שמנהלת את המסע ומתן. המנדט לניהול מסע ומתן בידי אשף. החמאס עדיין לא חבר באשף, ושהממשלה מחויבת לקווי היסוד של הממשלה הקודמת, שמתבססת על קבלת תנאי הקוורטט, כלומר, אי אלימות, כיבוד הסכמים קודמים והכרה בישראל, לא בישראל כמדינת העם היהודי. עכשיו, נתניהו יודע מניסיון מדריד, שברגע שמתחיל מסע ומתן רציני, ויש פרטנר, והאמריקאים תומכים, והאירופים תומכים, אתה עלול לאבד שליטה על התהליך, וזה יכול לעלות לך במחיר פוליטי בבית, כי את המפלצת הדו-ראשית הזאת שהוא מקיים, שמצד אחד יש שם אנשי מרץ לשעבר, כמו יעל גרמן, ומצד שני יש שם את ליברמן ודנון, את זה אפשר רק להחזיק כשאין מסע ומתן אמיתי. כשאפשר לקרוץ בעין לבנט ולהגיד לו, תשמע, אנחנו עובדים עליהם בעיניים, אתה יודע שהרי לא יצא מזה כלום, ולפיד יכול להגיד, מה אתם רוצים? יש מסע ומתן. וזה המצב היחיד שבו נתניהו יכול להתקיים. ברגע שאתה צריך לשים מפה על השולחן, וצריך לדבר על ירושלים, אין לך ממשלה. לא רק שאין לך ממשלה, אין לך ליכוד, ואולי אפילו אין לך לשכה. כי נתניהו מוקף, ואולי גם אין לך אישה. וכמובן, אין לך כסף, כי אין לך את אדלסון. אז את האימור הזה, נתניהו לא מוכן לקחת. הוא מוכן לקחת את המאמר אדלסון, שראיתי באיזשהו מקום אגב שהוא גם, הוא מביא זונות אין קשר לנתניהו, אבל הוא מביא זונות לקזינו שלו במקאו. האיש המוסרי הזה. אז פה קרה משהו במלחמה שנתניהו לא צפה אותו. אני מעריך שהוא לא צפה, כי הוא לא טיפש. מה שקרה זה ככה. קודם כל, בעקבות המלחמה צריך לשקם את עזה. מי ישקם את עזה? עם מי מדברים כדי להפסיק את המלחמה? הרי עם החמאס אתה לא מדבר. אתה צריך לדבר עם המצרים. המצרים מדברים עם החמאס. למרות שסיסי לא מת על החמאס, אבל הוא רוצה להטביע את חותמו. דבר נוסף שקרה זה שקם דאש, והניסיונות של ביבי להגיד חמאס זה דאש, לא מצליחים לו. ואז קורה הדבר הבא. נתניהו, שלא אישר לשרים מעזה להגיע לישיבת ממשלה ברמאללה, נאלץ לאפשר לשרים מרמאללה לנסוע לעזה. ויש ישיבה, וכל העולם מסקר את זה. וכל העולם משתף פעולה, באים לקהיר לוועידה של המדינות התורמות, ל-AHLC, ואומרים שעזה צריכה להשתקם על ידי רמאללה. החלום שאפשר יהיה להפריד בין עזה לבין הגדה הולך ומתמוטט. החלום שאפשר להגיד הרשות הפלסטינית לא יכולה לייצג, או אשף לא יכול לייצג
את כל פלסטין, כי הרי אנחנו רוצים הכרה הפלסטינים בפלסטין על פי עקרונות אוסלו, שאומרים שהגדה ועזה הם יחידה אחת. אז הנה לכם, יש, היה מאמר, הבאתי אותו איתי פה, של השגריר האירופי, לארס אדנסן, האיחוד האירופי, ושהוא אומר, בארץ כולם חייבים להבין, כי אין פתרון המבוסס על מרכאות עזה בלבד. עזה והגדה המערבית הם חלקים בלתי נפרדים של המדינה הפלסטינית העתידית, וכל הניסיונות להתייחס אליהן כאל ישויות נפרדות נכשלו וישובו ויקשלו. תודה לחבל שרק 2,000 וכמה פלסטינים ועוד 70 וכמה ישראלים היו צריכים לשלם בחייהם, ועוד כמה מאות נכים נשארו, וההרס הזה שהעולם צריך לשלם אותו. שאני, אגב, אני חושב שהם החליטו שזהו הדרך להתמודד עם האבטלה בעזה. כל פעם הורסים אותה ובונים אותה מחדש, זה מספק מקומות עבודה. וגם ודאי סוחרי חומרי הבניין עושים חיים. כולם מרוויחים מזה. חוץ מאנשים שכבר לא יזכו לחיות בבתים האלה שיקומו עד הפעם הבאה שנהרוס אותם. אז יש ועידה בקהיר, יש לפני כן ועידה בהכנה בניו יורק, שנחשו מי יושב שם בוועידה הזאת מטעם ישראל, ליד ראש ממשלת פלסטין, דוקטור חמדאללה, הסגן של ליברמן, צחי הנגבי. העיתונות הישראלית לא מתייחסת לזה. מילי שחוץ מאשר אני שכתבתי על זה בעל מוניטור, אף אחד לא כותב על זה. אבל ביבי נכנס, כמו ששרון אהב לקרוא לזה, הוא נכנס לקוראלס פה. שהוא ייאלץ, וזאת הדרך, לכאן האירופים מובילים, הוא ייאלץ עכשיו לעשות שני דברים שיגרמו לו לדילמה, נאמר את זה בצורה עדינה, האם אני הולך נגד העולם הרחב שזה יכלול את אירופה, ואני חושב שאחרי הבחירות לקונגרס, אולי נראה אמריקה שונה. אגב, מי שעד היום לחץ על ישראל בנושא ההתנחלויות, נושא התהליך המדיני, ותרם לתהליך המדיני, היו נשיאים רפובליקאים. ושום קונגרס לא הצליח לעצור נשיא, גם כשניוט גינגריץ' ב-94 כבש את הקונגרס, לא העבירו את השגרירות לירושלים. כי, וגם הנשיא בוש השעה את העברת השגרירות, וגם וקלינטון ואובמה כמובן, 30 פעם, כל חצי שנה, משעים את ההחלטה להעביר את השגרירות לירושלים. איפה השגרירות? ברחוב הירקון. כלומר, יש גבול. עכשיו, היום הייתה ידיעה של ברק רביד בהארץ על קווים אדומים שהאירופים הציגו. ולאירופים נמאס. והשאלה, מתי יתחיל להימאס לנו, הישראלים? אני שומע על ישראלים שנוסעים לאירופה, והרי הישראלים, מה שהם נוסעים לאירופה זה כדי לדבר הפלאפון עם הבית בישראל, ולשאול מה נשמע. אז הם שואלים כבר מה נשמע באנגלית. מישהו סיפר לי, היה ברור, המבטא היה ישראלי. שמדברים עם הבית בעברית, שלא, באנגלית, כדי שלא ידעו שהם ישראלים. ואני חושב שהאתגר של השמאל, במחנה השלום, הוא, ודיברנו על זה השבוע באיזה מפגש, הוא לנסות להביא את מחיר השלום לכל בית, לכל מילקי. זאת אומרת, לעשות את החיבור של המילקי לזה ש... ושאנחנו לא רצויים באירופה, להתנחלויות, כמו שאני אמרתי, הממשלה הזאת יודעת, מטפחת את ההתנחלויות ומקפחת את השלום. אני חושב שזאת צריכה להיות הסיסמה. מטפחת את ההתנחלויות ומקפחת את השלום. ולהראות איך זה האינטרס של כל, של הגברת כהן מחדרה של לפיד. הדבר השני הוא ליצור מצב, ופה נכנס העניין של יוזמת השלום האזורית. וגם פה אנחנו עושים מאמצים. הרי מה אומרת יוזמת השלום הערבית? היא אומרת, אנחנו ניתן לכם לא רק שלום, אנחנו ניתן לכם נורמליזציה. כלומר, יחסי מסחר פתוחים, פותח שווקים, ואני בטוח שאריה יוכל לפרט על זה, פרופסור ארנון, על הפוטנציאל הכלכלי שתמון בהפסקת הסכסוך, ובהפך מזה שזה קבלה של ישראל לאזור. שלפי דעתי יוזמת השלום
חשובה לא פחות מהצהרת בלפור, כי בהצהרת בלפור, הקהילה הבינלאומית, העולם, קיבל את העיקרון של בית יהודי, חוץ מהעולם הערבי. עכשיו העולם הערבי מציע לקבל אותנו לאזור, אמנם לא להכיר בנו כמדינה יהודית, מי צריך את זה? מצרים וירדן, אגב, יש בשבוע הבא במרכז רבין, אירוע לציון 20 שנה לשלום עם ירדן. אחד הדוברים שם הוא בוגי יעלון. אם תהיה לי הזדמנות, אני אשאל אותו, האם הוא מבין שהעמדות שלו בנושא הפלסטינים לא היו מאפשרות לו לשבת שם היום עם, לצד השגריר הירדני. כי השלום עם ירדן הוא הבונוס של הסכם אוסלו. אז אני אסיים כאן. מה שצריך לעשות זה לנסות להעביר לציבור הישראלי, ופה אנחנו מנסים לעשות את זה עם המצרים ועם הירדנים, לתת לישראלים דרך החברה האזרחית. הם לא יעשו את זה עם הממשלה. כי הם יודעים, יבוא לפה אורח מסעודיה, אז יעשו לו מה שעשו לסגן נשיא ארצות הברית. למה לקפח אותו? יכבדו אותו בהתנחלות חדשה. אנחנו מכניסי אורחים הרי. אז למה לקפח? אז אנחנו צריכים לתת טעימה מהנורמליזציה, על ידי ניסיון לחבר חברה אזרחית, אקדמיה, אנשים כמו שיושבים פה מארגונים שונים, ועושים את זה, עושים מאמצים, ישראל יוזמת ואחרים, אנחנו נפגשים בצורה דיסקרטית, ולהביא את זה לחזית, כדי שהישראלים ידעו שיש פרטנר. זאת אומרת, מה שברק הצליח לעשות עם האין פרטנר, לא שרון ולא, כי אם שרון היה אומר את זה, או ביבי, היינו אומרים, נו טוב, באמת, מה אתם מצפים? אבל ברק הצליח להטמיע את זה. ואנחנו צריכים להציג לא פרטנר, אנחנו צריכים, כמו שגליה אמרה, להציג 57 פרטנרים. ולהגיד, אלה הפרטנרים שלנו, והמפתח כדי להגיע אליהם, זה לא יקרה כמו שביבי אומר, על ידי עקיפה של הבעיה הפלסטינית, אלא על ידי התמודדות אמיתית עם הבעיה הפלסטינית. תודה רבה. תודה רבה. אני רק רוצה להגיד לכם מההתחלה, חלק מהדברים שאני הולך להגיד לכם, אולי לא ינעמו לחלקכם, לרוב, כשאני נותן בציבור ישראלי רגיל, 90%, זה לא נוח להם. מה שאני אומר, אבל אני הולך להגיד את זה, כי אני מאמין בזה, ובשביל זה באתי מהבית על הבוקר עם כל הבקקים. דרך אגב, זו הבעיה הראשונה של ישראל, הבקקים. לא שלום ולא מלחמה. כן. אני פעם נכחתי בהרצאה של שר החוץ לשעבר, מפלגת העבודה. בן עמי. תודה רבה. ואז כל ההרצאה שלו הייתה, שאנחנו ממש ממש קרובים, כי הוא כתב ספר על איך מפצחים את הגן של הסכסוך, אבל דרוש החלטה אמיצה של נתניהו. אני גם שמעתי עכשיו מגליה שדרוש מנהיג. אגב, שלמה בן עמי שינה את דעתו, והוא בעד הסדר כפוי. טוב, טוב, טוב. כן. רק שתדע. אוקיי, אז יכול להיות, גם דרך אגב, אולי הוא דיבר על זה באותה הזדמנות. אבל אנחנו מדברים פוליטיקה. אתם רוצים לעסוק בפוליטיקה. מי שראש ממשלה בישראל עכשיו, נתניהו, וסביר להניח שהבא אולי בנט, אולי ליברמן. מה שאפשר את השינוי הפוליטי ב-1992 זה קואליציה פוליטית בישראל. אתם אומרים, ככה זה מתנהלת דמוקרטיה. מישהו ישכנע אותי שיש סיכוי לקואליציה פחות קיצונית מהקואליציה הקיימת בעשור הבא. אז אני אשתכנע שאנחנו, אז נגיד, יש סיכוי, ובואו נדבר עליו, ובואו נדבר איך הוא הולך להתיישם, והיוזמה הערבית, היא לא שווה שום דבר, היוזמה הערבית. סליחה, זה שווה, העולם הערבי השתנה. בוודאי שהעולם הערבי השתנה. מי שקובע בו זה ישראל, לא העולם הערבי. לשמחתכם אולי. לא. לא לשמחתכם. אני שמח מאוד. אבל זה מה שקורה. זה מה שיקרה. זה מה שהולך להיות פה. מאז 1993 אנחנו בתהליך של הידרדרות והתרחקות מהפתרון של שתי מדינות. אני לא חושב שיש בזה הפתעה. זה שיעלון יושב ליד ראש ממשלה, זה מה שרוצה נתניהו. רוצה שהוא יושב עם אבו מאזן בלי לפתור את הסכסוך לפי המדדים הבינלאומיים. זה האינטרס של יעלון. זה מה שהוא רוצה, וזה כך רוצה רוב הציבור הישראלי. מה שרוצה יעלון ונתניהו, מה שרוצה רוב הציבור הישראלי. ולא נכון שרוב הציבור הישראלי תומך בשתי מדינות. לא נכון.
רוב הציבור הישראלי תומך בשתי מדינות, כי אחד האופציות שלהם זה שתי המדינות של נתניהו. וזה לא שתי מדינות. אתם, ברור לכם? כן. לא, ברור שזה לא שתי מדינות. לא שתי מדינות לפי מה שאנחנו, מה שאני מקווה שאתם אומרים שתי מדינות, מתכוונים לשתי מדינות. עכשיו, ישראל נעה מאז עליית הימין, ואני חושש, אני לא יכול להגיד את זה באופן מוחלט. אני יכול להגיד את זה באופן ככה מהוסס, שישראל כנראה נעה למצב של הגמוניה של הימין. לא בטוח, אבל לאט לאט היא נעה לכיוון הזה. וזה קורה בגלל סיבות חברתיות, לא קשור ב-BDS, ולא קשור בעולם הערבי, ולא קשור בפלסטינים. יש שינויים חברתיים בישראל, חברים. זה מה שגורם לשינוי. זה קשה. כי אפשר, מה אפשר לעשות עם האנשים? הם נמצאים פה, מצביעים, מתרבים, מצביעים, הולכים, והמצב הולך להידרדר לפי לפי המדדים של הסוציו, של הלשכה המרכזית לישראל. עכשיו, יש לי תקווה, יש לי כמובן, אני חושב שב-92 הקואליציה שהשתתפו בה הערבים אפשרה את השינוי, ורק אם השמאל הישראלי, במקום שיפעל בסיום הסכסוך, שזה חשוב, שימשיך לפעול, יפעל בלפתח אופציה רצינית לשותפות עם הערבים, יכול להיות שבעוד 20 שנים תהיה לכם קואליציה עם הערבים, אבל היא לא יכולה להתבסס על הקווים של מרץ. היא חייבת לקחת את הערבים ברצינות. ואת האינטרסים שלהם. זו אופציה היחידה לשמאל הישראלי. אם מישהו יכול לסרטט, לחשוב, לדמיין, אופציה אחרת לשמאל, לקואליציה, מרכז שמאל, נקרא לזה, בלי הערבים ובלי יחס רציני. הערבים ב-90% פרסטרטד. הם לא מאמינים לשמאל הישראלי. לא מאמינים לו. זו האופציה היחידה של סיכוי לשתי המדינות שאני לא מתומך בהם. אני לא חושב שזה ריאלי דרך אגב, אסעד גנם. אבל אני אסעד גנם, אני אחד. יש גם אחרים. ישראל נעה בין פתרונות הממשלה הנוכחית, בין פתרון, אני אקצר, בין פתרון ביניים, להמשיך לנהל את הסכסוך, איכשהו, פחות או יותר, להגיע. זה האופציה של שרון דרך אגב. לנהל את הסכסוך ולדאוג שישראל תמשיך לעשות מה שהיא רוצה, והיא תגיד לאירופה שהיא בעד שתי מדינות, כשנתניהו מבקר במתנחלים, אומר, אם אני בעד המתנחליות, אבל העיקרון הוא לנהל, ולהמשיך לנהל את המצב. יש פתרון חד צדדי, שאני מבין שאחדים מתחילים לדבר עליו, כולל, מה שמו? טוב, לפיד, הבן של לפיד, שר האוצר שלנו, יאיר לפיד, אני שומע שיש גם נכונות לפתרון קבע, אבל מהו פתרון הקבע? אני רוצה לקחת נתניהו בצורה הכי חיובית. יעני להאמין לו, אני לא מאמין לו. אבל אני רוצה לשכנע אתכם שגם אם אנחנו מאמינים לו, שהוא מתכוון למה שהוא אומר, זה לא פתרון. מה שהוא מציע. מה הוא מציע? הוא מציע לתת לפלסטינים איזשהו סוג של הסדר ולקבל ריקונסליישן מהפלסטינים. לקבל השלמה. אני אגיד לכם את זה הוא רוצה, מוכן למדינה פלסטינית, הוא לא מתכוון לזה ברצינות, אבל נניח מה שהוא אומר, הוא מוכן למדינה פלסטינית מוגבלת בגבולות הרבה פחות, ב-50%, 60% מהגדה המערבית. אין מנהיג פלסטיני שיסכים לזה. לא, למה שאני אסכים לזה? הוא רוצה לסיפוח ההתנחלויות. הוא אמר שאף התנחלות לא, אבל נניח שהוא יוותר על 5 מהתנחלויות. 7. סיפוח אזור נהר הירדן, הגבול הביטחוני של ישראל, ירושלים כבירה מאוחדת. הוא רוצה מהפלסטינים להכיר בישראל כמדינה יהודית. הוא רוצה שהפלסטינים יכירו בנרטיב הישראלי לגבי הארץ וההיסטוריה. הוא רוצה שהפלסטינים יוותרו על זכות השיבה ויאמצו הפתרון הישראלי בנושא, שזה חלק מהפלסטינים יחזרו למדינה הפלסטינית, שתהיה מוגבלת, מה שאמרנו קודם, והיא לא תוכל להחליט מי נכנס אליה ומי יוצא, אלא מישהו אחר יחליט בשבילה. דרך אגב, זאת העמדה של ברק, בוודאי של נתניהו. וכמו אמרתי את זה, הכרה את הפלסטינים בזכויות ההיסטוריות של היהודים. מצד שני, הוא לא מוכן להכיר באחריות על מה שקרה לפלסטינים מאז 48, הוא לא מוכן לטפל בעוול ההיסטורי,
בוודאי שאיננו מוכן לקבל חזרת את הפליטים הפלסטינים ופתרון רציני לבעיה הפלסטינית על ידי הסדרת הצדדים השונים שלה. עכשיו אני יכול לדמיין לעצמי כמה אופציות שעומדות לפנינו לפתרון הסכסוך. קורא לאופציה של פתרון כפוי. היחיד שיכול לכפות פתרון זה ארצות הברית. מישהו חושב שמישהו אחר יכול לכפות פה פתרון? שיגיד לי. ארצות הברית לא יכולה לקבל החלטות שמתנגדות למדיניות הישראלית בשאלות של הסכסוך. נקודה. אני גם בין אלה שהייתי בארצות הברית כשברק עלה, ברק אובמה עלה לשלטון, וחשבתי שיש פה תקווה, ואנשים גם כתבו מאמרים שהם מצפים, השמאל הישראלי, עכשיו הישועה הגיעה. ברק אובמה יגיד לנתניהו, תיסוג ויוסוג. מה שקרה שנתניהו אמר לו, תיסוג מהעמדה שלך לגבי הקפאת ההתנחלויות, והוא נסוג. ברק אובמה. למה? כי יש כוח רציני שנקרא הלובי הברו-ישראלי. אתם מזלזלים בזה. יש נוכחות ברו-ישראלית בכל ועדה, בכל נושא שקשור לשאלות של המזרח התיכון. לא לישראל, של סודן, של עיראק. זה לא דברים אנטישמיים, זה נוכחות רצינית שהיא, איך אומרים את זה? הממשל בישראל, רוב הציבור, כולל רוב השמאל, מקבל את זה בברכה. זה לא, הוא לא אומר שזה כללה, הוא אומר שזה ברכה. האופציה של שתי מדינות היא עברה מהעולם. מי שמאמין בשתי מדינות ומאמין בשיח של שתי מדינות, הוא מצטרף לשיח שמאמץ אותו גם איך שנתניהו הצטרף לשתי מדינות, גם מהצד השני מצטרפים לשתי מדינות. זה שיח על שתי מדינות. אין שום, אני רוצה לשמוע ממישהו שיגיד לי איך, פוליטית. לא שזה אפשרי, בוודאי שהכל אפשרי. אם אתם רוצים, זה אפשרי. השאלה, אם רוב האנשים רוצים את הפתרון של שתי מדינות. עכשיו אני אגיד לכם, המצב, אני אמרתי את זה כבר, אני תמיד אומרים, המצב בשטח, התנחליות, אני לא מאמין בזה. כמובן שכל ממשלה יכולה לקבל כל החלטה, והוא יכולה להזיז בכאב, עם אולי מלחמת אזרחים מגובלת, יכולה להזיז 500 אלף מתנחלים. יש. קשה, קשה מאוד, אבל אפשר. יש חילופי שטחים. ויש חילופי שטחים. אבל יש מצב פוליטי בישראל ובפלסטין. זה הדבר המרכזי. אין מישהו שיכול לקבל החלטות. אבו מאזן לא יכול לקבל החלטות בשם העם הפלסטיני. גורליות. אני יודע שמקורב אליו, אל-עג'רמי, יושב פה. אבו מאזן, הטרם שלו הסתיים ב-2008. והתנועה הלאומית הפלסטינית מפוצלת. ומה שהגיעו לקהיר זה לא הבנייה מחדש של התנועה הלאומית הפלסטינית, זה הסכמה על חלוקת העוגה של התנועה הלאומית הפלסטינית בין חמאס לפתח. לא ברור? לי לפלסטיני ברור. זה לא, אם היו רוצים באמת לבנות מחדש את התנועה הלאומית הפלסטינית, היו מכריזים אולי על בחירות רציניות בשביל כלל העם הפלסטיני, וזה אפשרי, אין סוג מניעה מכך, והיו מחלקים. עכשיו, מי יכול לחתום על נייר, אם לוקחים את העמדה הישראלית, ומה שאפשר להגיע אליו, ואם לוקחים את המצב הבינלאומי, אבו מאזן יכול לחתום על נייר שיגיעו אליו אחרי שנתיים של מסע ומתן? איך הוא יעשה את זה? באיזה... בעם הייתה אשף, אבו עמר, לא היה צריך לשאול את הפלסטינים, כי הוא חי בתקופה המהפכנית. אבו מאזן לא יכול לעשות את זה. אנחנו כבר מעבר לתקופה המהפכנית. אנחנו מנסים לבנות משהו. דרך אגב, אין אינטרס לנתניהו יותר מאשר שהרשות הפלסטינית תתפקד. כפי שהיא, פחות או יותר. עם איום פה ושם, לא מגיעה לכלל עימות. ואני לא מרחם, אני לא אומר שלפלסטינים יש הרבה אופציות. הם יכולים מחר לצאת במאבק מזוין נגד ישראל. הם לא יכולים לעשות את זה. אז הם טראבד, הפלסטינים מאוד טראבד, המצב שלהם מאוד מאוד מוגבל לגבי האפשרויות מה לעשות. וישראל, אמרתי את זה, ישראל הולכת לצערי, לצער הרבה אנשים, להיות תחת הגמוניה של הימין לעוד הרבה שנים. המצב הפוליטי, אם נתניהו או מישהו, זהבה גלאון, תהיה ראש ממשלה ישראל, תחתום על נייר, מחר לא יהיה לה לא מפלגה, לא קואליציה ולא לשכה, לא רק נתניהו. אין בישראל אפשרות לקואליציה שתקדם פתרון הוגן, מה שאתם מדמיינים לעצמכם.
אז גם נתניהו, מה הוא? הוא יודע שהוא גם לא מאמין בזה, וגם אם מאלצים אותו, אז הוא יודע שהוא יישאר בלי לשכה, אז מה אתם רוצים ממנו? הוא לא יכול לעשות את זה. לא שאני מרחם עליו, אבל הוא לא יכול. אני מנסה להבין את המצב שלו. עכשיו, למה? אני שומע הרבה לגבי הפתרון של מדינה דו-לאומית. אני חושב שזה הפתרון האסטרטגי, שאנחנו, אם אנחנו רוצים שלום אמיתי, אנחנו צריכים לחתור אליו ברמה ה... האמת היא שהפתרון של שתי מדינות הוא הפתרון המהפכני. אני שומע עכשיו שהפתרון... הארץ הזאת חולקה רק מ-48 עד 67. וכל הזמן, מאז שיש שתי ישויות לאומיות, ציונות ותנועה לאומית פלסטינית, המדינה הזאת, הארץ הזאת היא יחידה טריטוריאלית אחת. הפתרון המהפכני הוא לחזור ולחלק אותה. הפתרון הריאלי ההגיוני הוא להמשיך במגמה איך ניתן לקיים חיים הוגנים של כולנו בארץ המשותפת הזו. אני יודע שזה לא נוח לישראלים, להרבה ישראלים, אבל לא כל מה שקורה בחברות מפולגות נוח לרוב. למה צריך להיות נוח לרוב? לא צריך. והמאבק שלנו הוא באמת לגרום לשינוי ונכונות לקבל שינוי מעמד. זה מה שקרה ללבנים בדרום אפריקה, וזה מה שקרה לאנגלופונים בקוויבק, וזה מה שקורה בארצות מפולגות, שהרוב בא בגלל סיבות מוסריות, בגלל ביטחוניות, בגלל כלכליות, בגלל... בא ואומר, אוקיי, אני מוכן לשלם את המחיר של לוותר על חלק מהפריבילגיות. הפתרון הדו-לאומי צריך להתבסס לדעתי על הפתרונות להלן, אבל צריך להיות לנו ברור שהארץ הזאת, אני אומר לכם, פסה. הארץ הזאת, אפשר להגיד את זה, להמשיך להגיד את זה. ב-96 אני כתבתי מאמר עם שר האוססקי, איפה היא? אמרתי את זה. על סמך הדוח, אני השתכנעתי, אני תמכתי בשתי מדינות, אני מסיים, אפס דקות. אני השתכנעתי בפתרון של שתי מדינות בעקבות אוסלו. אחרי שראיתי את הדוח הראשון של שלום עכשיו, תחת ממשלת רבין, אמרתי, השלום הישראלי הזה לא שלום. לא נתניהו, לא ברק. לא שרון, רבין, זה לא שלום. הפתרון, שלושה משפטים. הפתרון הזה חייב להיות מדורג ומתפתח. עורך דין יהודי שעובד בטבעון ימשיך להיות עורך דין עובד בטבעון, או הילדים שלו ירשו את המשרד שלו. הפתרון מתפתח, לא מחר תקום מדינה דו-לאומית. אני לא אהיה כאן כשיכריזו על הקמת המדינה הדו-לאומית. המדינה הדו-לאומית זה פתרון מתפתח, הדרגתי, ולא ל... למחר. הכרה בשתי התנועות הלאומיות. אני שומע הרבה ששתי מדינה אחת גוזלת מהיהודים את הזכות להגדרה עצמית. מאיפה זה? יש הרבה מדינות שיש בהן זכות להגדרה עצמית לשני עמים או שלושה עמים. זה אפשרי. לא צריך לאמץ את המודל הגרמני שאומר שבמדינה מסגרת טריטוריאלית אחת רק עם אחד חי. יש אפשרות של שני עמים ושלושה עמים, הזכות להגדרה עצמית ואוטונומיה לא טריטוריאלית בין שני העמים ומוצא משטר המרכיבים של משטר דו-לאומי. לדעתי זה אפשרי, זה יכול להתפתח היום בגליל, בתוך הקו הירוק, לכן המודל שלי, אני הפכתי את התפיסה שלי. אנשים מאמינים שפתרון הסכסוך החיצוני ישנה את יחסי יהודים ערבים בארץ, אני בחודשים האחרונים שיניתי את זה לגמרי. אם יהיה לנו בתוך הקו הירוק מציאות אזרחית שוויונית, קרוב אל הדו-לאומית, בגליל, בחיפה, בזה אנחנו יכולים לשנות את הסכסוך החיצוני, כי אנחנו אז כערבים נוכל לתרום לבטוחה של ציונות שוויונית ולא מתלהמת ולא אלימה כפי שהיום שולטת ברחוב הישראלי. תודה רבה. כשראיתי את ה... קיבלתי את ההזמנה מנאווה ויאס לכנס ואחר כך ראיתי את ההזמנה, קצת נבהלתי כי השאלות גדולות והתשובות כבר לא כל כך משכנעות. וחשבתי שאולי יותר טוב להשתוק, במיוחד שאני שייך לדור שאפשר להגיד נכשל. זאת אומרת, לא רואים על כל אחד את הגיל שלו, אבל אני אגלה לכם, אני אתחלק אתכם במידע החסוי הזה, שאני מאז 67 מבין שיש פה סכסוך, לא הבנתי קודם, אבל אחרי זה הבנתי, ו... תמכתי בעמדות של שתי מדינות, ואפילו השקעתי בזה הרבה מהאנרגיה והזמן שלי, גם האחרים פה בפאנל, וזה שאנחנו נבוא וננתח ונסביר למה אנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים, שוקת שבורה או כמעט שבורה, זה קצת לא בסדר. זאת אומרת שיבואו צעירים ויגידו למה נכשלנו, אתם נכשלתם, ואנחנו נמצא דרך חדשה, הנה,
הדובר שלפניי הציע דרך אחרת. היא לא חדשה בשבילו כל כך, אבל היא דרך אחרת ממה שהייתה מקובלת, היא גם דרך שונה ממה שהוא האמין בה בעבר. ואני אנסה לעשות משהו קצת אחר, שזה מתיישב יפה עם הדברים שאמרו אלה שלפניי, ולספר לכם למה אני חושב שנכשלנו, למה הרבה זה הפסיכולוגיה, נכנסים, יש הרבה כנסים כאלה בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה, של אנשים שמנסים להבין, אני יכול לצטט אותך, פרופסור מעוז, בכניסה אמר לי, אני מיואש לגמרי, ואני יכול, יש לי הרבה סימפתיה לטענות האלה, ואני יודע שכולנו בלילות שבהם לא ישנים, זה גם שייך לגיל שלא ישנים טוב בלילות, אני ישן מצוין, אבל אז קמים ואומרים מה יהיה איתנו, מה יהיה עם ילדינו ונכדינו, וייאוש גדול. אמר אז... מישהו, אנחנו קחו לנו את התקווה, אבל את הייאוש לא ניתן להם. אז אני אביא לכם כמה נימוקים. נימוקים שבאים גם מהתחום המקצועי וגם מהחיים. תראו, ב-1988 באירופה, לחשוב שב-1989 החומה טיפול, זה רק אידיוטים חשבו ככה. לחשוב ב-91 שבברית המועצות יהיה מהפך גדול, לא חשוב אם אנחנו תומכים בו בדיעבד מאוד או לא, אבל לחשוב שיהיה מהפך גדול וטיפול, ייפול המשטר המוצק הזה שיש לו כגב, מי שאמר את זה, אף אחד לא אמר את זה, ומי שאומר שהוא אמר את זה, הוא שקרן והוא לא ידע. ואני יכול להביא לכם סדרה ארוכה של דוגמאות כאלה, כולל אוסלו דרך אגב. אני חודש לפני אוסלו, אם הייתם שואלים אותי אם יהיה הסכם בין אש"ף ורבין, הייתי אומר לכם שאתם תסלחו לי פסיכי. אז כשבן אדם אומר לי שהוא מיואש, אני אומר לו, תשמע, בסדר שאתה מיואש, קודם כל, במרחב הציבורי, אנחנו במרחב הציבורי מנסים לדבר על מה עושים, וזה לא עוזר כלום. ובית, אל תתייאש, יכול להיות שזה כל כך גרוע שמשהו טוב יקרה. אני לא יודע איך. זה ההבדל שלי מחלק מהמרשמים פה, זה שאני באמת לא יודע איך יקרה משהו טוב. אני מקווה עדיין שיקרה משהו טוב, אני כן רוצה להתחלק בדקות שיש לי, תכף תבוא שיחה ואני אצטרך להפסיק, אז בדקות שיש לי אני רוצה להתחלק איתכם בסיבות, בתרומות שלנו, שלנו קולקטיבית, אני לא מדבר על עצמי דווקא, לכישלון. במה אנחנו טעינו, זה דבר שאנחנו בו יכולים לעזור, מעבר לניתוח של ההיסטוריה, של הסכסוך, שאני מניח שכל מי שיושב פה בחדר יודע שהסכסוך הוא מורכב, הוא לא סכסוך לאומי פשוט על גבולות, יש בו אלמנטים קולוניאליים ולאומיים, וכשמדברים על מימוש זכות ההגדרה של שני העמים, בארץ ישראל פלסטין בין הים לירדן, זה לא פשוט, אפשר להגיד, נממש את זכות ההגדרה העצמית שלנו במדינה דו-לאומית, יש לי הרבה ביקורות על מדינה דו-לאומית, לא יהיה לי הרבה זמן לפתח אותם פה, אני אנסה, אם יהיה לי קצת זמן, לדבר על זה. אני לא חושב שאפשר לקיים את זה, אני חושב שאם תצמח מדינה דו-לאומית, היא תצמח אך ורק מזה שקודם תהיינה פה בארץ, תהיה קודם כל הכרה במה שנראה לי הדבר הכי חשוב, בזה שיש פה שניים והכל פה צריך להיות דו-לאומי, ואני אפילו ממליץ על נוסחה שאומרת לעצמנו בתור חזון, בואו נעשה פה שתי מדינות דו-לאומיות. אחר כך יש שתי מדינות דו-לאומיות, נוריד את הגבולות, אז תהיה מדינה דו-לאומית אחת, אולי עם הילדים, הנכדים שלנו יוצאו או לא. אני אסביר גם למה אני חושב שיש בזה הרבה היגיון, וזה נלחם בהרבה מהטעויות שאנחנו עשינו בהרבה שנים האחרונות. כשאני אומר אנחנו עשינו, אני אומר את זה, אני לא תמיד עשיתי את כל הטעויות האלה, שלא תאשימו אותי אחר כך בחוץ בכל. חלק עשיתי וחלק לא, אני אגיד לכם מה עשיתי ומה לא עשיתי. תראו, אם אני אומר שהדו-לאומיות היא יסוד בסיס לאיזשהו פתרון מוסכם של הסכסוך בין הרוב של הישראלים והרוב של הפלסטינים, אז אמרנו כבר הרבה. איפה פעלנו נגד זה? כשאנחנו עכשיו שוב, זה השמאל הישראלי, זה לא אני, התחלנו לדבר כל הזמן על הנימוקים הדמוגרפיים, כהנימוק כמעט מרכזי, בשביל לצאת מהשטחים ולהפסיק את ההתנחלויות וללכת לשתי מדינות, אנחנו מביסים את עצמנו. זה נימוק קלוש, קודם כל הוא גזעני, אבל הוא נימוק קלוש, קלוש מאוד. מה זאת אומרת? הוא נשען על, על התפיסה השנייה הלא נכונה, שהסכסוך הוא יליד 67.
כאילו הכל מתחיל מהכיבוש, זה דרך אגב מה שמפריע לי גם בכותרת פה. הסכסוך הוא לא רק הכיבוש, זה לא רק 67. כל אחד מבין את זה אם הוא קצת קורא וקצת יודע, והיום הרוב מבינים את זה. הסכסוך זה 67 ו-48, גם קודם, ועוד כל מיני דברים אחרים. אז בוא לא נתחיל ממקום שבו אנחנו מתארים את המציאות לא נכון, ולכן גם נותנים פתרונות לא נכונים, ולכן גם, למה זה רע מאוד? כי בתפיסות האלה אנחנו הולכים ועוזרים לימין הישראלי. מה אני רוצה להבין? אני רוצה להבין איך מאוסלו ועד היום הימין הישראלי הפך להיות כל כך חזק. אני מתכוון בימין הישראלי, לא ימין שמאל במובנים האלה, אלא ההשקפה שארץ ישראל היא שלנו, זו ארצנו, שעכשיו היא השקפה שהיא דומיננטית מאוד במפלגת השלטון, פייגלין הוא כבר הפך להיות למשהו לגיטימי, זו ארצנו, זאת אומרת זה לא ארצם, זו הארץ שלנו, אין פה שום דו-לאומיות, זה בדיוק ההפך מהדו-לאומיות, ואנחנו באים ואנחנו אומרים בשם הדמוגרפיה, אנחנו רוצים מדינה יהודית. יהודית דמוקרטית זה בעיניי ניסוח רע מאוד, אני רוצה שישראל תהיה כמו שהיא באמת, מדינה דו-לאומית, יש בה 20% כרגע, ובמרחב הזה בוודאי שיש דו-לאומיות, ואני חושב שהדו-לאומיות לא צריך לפחד ממנה, צריך להבין שזה אבן פינה של איזשהו פתרון מוסכם בין שני הצדדים, גם אם אני חושב בניגוד למה שאמר פרופסור אני. אני חושב שבגלל שבשני הצדדים כל כך חשוב העניין של ההגדרה העצמית, לא יעזור לנו ונצטרך באיזשהו שלב להסכים על זה שתהיינה פה שתי מדינות. למה זה חשוב כל כך? כי מה שאמרתי עכשיו על הצד היהודי הישראלי, שהוא לא מכיר בכל מיני דברים, אני לא אמרתי את הכל, אבל דברים עיקריים, יש גם דברים בצד הפלסטיני. בצד הפלסטיני יש כוחות גדולים, קראנו להם חזית הסירוב פעם, או תקראו להם איך שאתם רוצים. הם לא מכירים בזה שיש פה עם יהודי ישראלי. אין לאומיות יהודית ישראלית, אין לאומיות ישראלית יהודית במובן הזה. זה קיים, היה בעבר אצל הרבה מהחילוניים, החזית העממית הייתה מאוד בולטת בזה, וזה קיים בגדול כמובן אצל הזרמים האסלאמיסטיים, ואם הם לא יכירו בזה שיש פה במרחב הזה דו-לאומיות, אז גם כן לא יהיה איזה בסיס משותף. זה כוח גדול, זה כוח מאיים, זה לא כוח קטן, זה כוח במזרח התיכון היום, מזרח תיכון זה אולי לא טוב, לא מונח טוב, אז נמצא מונח יותר טוב, אבל זה כוח גדול מאוד, אי אפשר להתעלם ממנו. ואם לא יניחו בשני הצדדים שיש דו-לאומיות, אז לא נעשה את הצד הראשון קדימה. אז אני רוצה להתקדם, כי אני רוצה להגיע לזמן בזמן. לא, יש לי יותר. לקחתי שעות. כן, אני לקחתי שעות, יש לי עוד 10. על חשבון העזת, אם אתה יכול לעשות... כן, אני יכול להתמקח, אני יודע להתמקח, לא כמו אנשים. הם רגילים לשלם את המחיר. אז עכשיו בוא נלך... בוא נלך אל הפתרונות. אני חושב שהניצחון של הימין המתנחל הישראלי, שהוא כל כך דומיננטי בחברה היהודית הישראלית, וראינו את זה לפני עזה, אחרי עזה, והוא אומר שהארץ הזאת הוא ארצנו, והוא לא מכיר בזכויות של האחרים. ליברמן הוא ביטוי טוב שלו, ובנט הוא ביטוי אחר שלו. ומפלגת הליכוד היא ביטוי מצוין של זה, הם לא מבינים את המשחק של ביבי, אבל אנחנו צריכים להבין את המשחק של ביבי, אני מסכים. הוא פשוט משחק משחק, הוא לא מתכוון למילה. מי שהולך לממשלה שלו וחושב שהוא ישכנע אותו להיכנס למסע ומתן אמיתי כמו ליבני, ושיצא מזה משהו, הוא משחק לידיו, כמו שפרס שיחק לידיו, וברק שרת אותו. וזה גם משרת אותם. ברור. והגיע הזמן שהציבור הישראלי במרכז, אני לא מדבר על מה שנשאר בשמאל, שבמרכז יבין שהם מצביעים לאנשים, גם לפיד כמובן, שהם משרתים את האג'נדה של הימין המתנחל בישראל, ולא צריך לתת להם הנחות. ואם הם הולכים לממשלה, הם תסלחו לי, אני לא אוהב להשתמש במילה הזאת, אבל הם בוגדים ברעיון שבו אנחנו כולנו מאמינים שיש פה שניים ושצריך לפתור איתם את הסכסוך. הם משרתים את הימין. ברק הוא הכי גרוע, בעיניי. שכחו אותו, כי בשנה האחרונה הוא נעלם מהכותרות. אבל אני לא שכחתי לו ולא שכחתי אותו. הוא הפיל את המחנה היוני, אני לא קורא לזה מחנה שמאלי, הוא הפיל את המחנה היוני בישראל בשנת 2000 עם הטענות שלו על אין פרטנר, וכל המחנה היוני, כולל שלום עכשיו, אני מוכרח להגיד את זה, הלך איתו תקופה ארוכה, והפיל את כל המחנה הזה, שצריך לבנות אותו מחדש. כששואלים אותי מה צריך לעשות, אני אומר, צריך לבנות את המחנה הזה מחדש, על בסיס מוצק. בסיס מוצק זה להכיר בדולומיות, להכיר בכל הדברים, להכיר בזה
וזה כאן אני אומר גם על הטעות שלי, הפרטית, האישית, זה לא מעניין אף אחד, אבל זה מעניין אותי, להכיר בזה שבלי לפתור ברצינות, בצורה משכנעת, שתתקבל על הדעת של שני הצדדים, את בעיית הפליטים מ-48, לא יהיה פה פתרון של ממש. צריך להבין את זה. אני חושב שיש פתרון. אם תסתכלו באתר שלנו, אז תמצאו גם, באתר שלנו זה של האקס גרופ, שזה קבוצה שהיא התחילה של כלכלנים ישראלים ופלסטינאים, ניסינו לתת תשובה פרגמטית מאוד לאיך אפשר לפתור את בעיית הפליטים, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינות אחרות. ואתם יכולים למצוא את הכל באתר. אם תתקתקו אקס גרופ, אל תיכנסו לראשון, זה חברת ביטוח, אבל השני זה האתר שלנו. אז אני מסתכל על השעון. זה AIX, זה מ-X הפרובנס, ששם עשינו את הכנס הראשון שלנו, זה הכל. וחשבנו שזה מקום נחמד ולקחנו את השם, כן, לקחנו את השם בשביל השם של הקבוצה. זה גם יצא כספר. מה? יש גם ספר. יש לנו כמה ספרים וכמה פרסומים, כן. תראו, זה חוזר גם לכלכלה. כל הזמן אמרו שאני אדבר על כלכלה, אז אני צריך קצת לומר משהו על הכלכלה. העניינים של איך חיים שניים בשטח אחד, קטן, אנחנו לא ארץ כל כך גדולה בין הים לירדן, היא לא שאלה פשוטה. ובמיוחד זאת לא שאלה פשוטה, כשהצד הישראלי-יהודי, מדינת ישראל, היא חיה ברמת חיים מפותחת מה שקוראים בהגדרות הבינלאומיות. 30,000 דולר, גרוסו מודו, לנפש, לשנה. והכלכלה הפלסטינית היא פי 10 יותר קטנה, ועזה עוד יותר קטנה מהגדה. זאת אומרת, יש איזה, אנחנו מתחילים ממקום שיש בו אי שוויון גדול. היחסים הכלכליים בין ישראל והפלסטינאים, הם עוצבו על ידי ישראל מאז 67. ישראל השפיעה על הרבה דברים גם קודם, אבל בצורות עקיפות, אבל מאז 67, שזה מה שמעניין אותנו, ישראל עיצבה את היחסים בין שני הצדדים. ועשתה את זה לטובתה, מתוך שיקוליה. ולא התייחסה לצד השני. במובן הזה, זה היה מדינה אחת בשליטת ממשלת ישראל, והיא קבעה את התנאים. והתנאים היו מאוד מאוד פשוטים. ישראל אמרה לפלסטינים, אתם תחיו בתוך הכלכלה הישראלית, על פי הכללים שאנחנו קובעים, מה שאנחנו קוראים פרוטוקול הסחר, על פי המכסים שאנחנו מטילים, והכללים שאנחנו קובעים, ואנחנו נתיר לכם, היה ויכוח על זה בישראל, לעבוד בישראל, וכל הכלכלה הפלסטינית חייתה בתקופות מסוימות לא כל כך גרוע מבחינת ההתפתחות שלה, בשנות ה-70 המאוחרות ושנות ה-80 המוקדמות, חיה בזה שחלק גדול מהעובדים שלהם עבדו בתוך הכלכלה הישראלית. אבל בתוך הכלכלה הפלסטינית, בתוך השטח הפלסטיני, בגדה וברצועה, לא היה פיתוח כלכלי אמיתי. לא נבנו מפעלים, לא נוצרו מקורות תעסוקה, וזה נעשה בכוונה. הייתה מדיניות מכוונת, לא במקרה, לא איזו תוצאה לא מכוונת. תוצאה מכוונת שבה ישראל רצתה לשמור את הסטטוס קוו, כמו שהיא רוצה עד היום. אנחנו נשלוט בפועל בשטחים, ננסה להפוך אותם לחלק ממדינת ישראל, נדאג שיהיה מינימום של התנגדות, וכדי שיהיה מינימום של התנגדות, נדאג שרמת החיים לא תהיה מאוחרם מדי, אבל גם שלא יצמח שם מעמד בינוני ועצמאות ופוטנציאל לעצמאות. שיעבדו אצלנו, זה הכי טוב, זה הפתרון האופטימלי שמצאו. וכך גם היה שוט, שכשהיה עימות בין שני הצדדים, ישראל יכלה להפעיל את השוט הכלכלי, והשוט הכלכלי בצורות שונות ממשיך היה להיות מופעל. ב-93 היה שינוי. אוסלו הביא לשינוי גם בזה, זאת אומרת, זה התבטא בצד הכלכלי. היה הסכם של הפרוטוקול של פריז, אני לא רוצה להיכנס לכל צדדיו, לזה באמת אין לי זמן. הוא יצר את הרשות הפלסטינית, אבל לא יצר שינויים במבנה היחסים הבסיסי בין שני הצדדים. לא נתנו לפלסטינים זכות של שוויון להחליט ביחד, למשל, על משטר הסחר הכלכלי. מה פתאום? במדינה דו-לאומית ככה יצטרך להיות. אם יש שתי מדינות, אם ייכנסו להסכם שבו יש סימטריה, אין סימטריה עד היום. הפרוטוקול הזה הוא כביכול תקף עד היום. הוא לא מיושם בעזה כבר הרבה מאוד זמן, כי הפלסטינים מעזה לא יכולים לעבוד בישראל כמו שכולכם יודעים. הם היו אמורים להיות יכולים לעבוד בישראל. אתם יכולים להגיד שזה בגלל הסכסוך. אני אומר שאי אפשר לשקם בפועל, ברצינות, בצורה רצינית, ולהביא לצמיחה של ממש, בתוך הכלכלה הפלסטינית, אם נמשך המצב הקיים. זאת אומרת, הסטטוס קוו, מהבחינה הזאת, הוא לא עמיד. וזאת השאלה גם הפוליטית. האם הסטטוס קוו הזה עמיד? זה שזה נתניהו רוצה את זה, זה ברור. אבל לפי דעתי, ופה יכול לבוא לנו הסיוע, שיביא את, את הקריסה של המשטר הלא ראוי הזה, וזה שהעולם נמאס לו מזה.
כמו שהאמינו לו הרבה ישראלים שהוא מתכוון לשתי מדינות אם הוא נועם על זה בבר אילן, ומקבל תמיכה מפרס וברק, ואני לא רוצה לעשות את כל הרשימה של אנשים שאומרים שהוא השתנה, ככה הוא מכר את זה לעולם כולו, שהוא מתכוון באמת לנהל מסע ומתן על שתי מדינות. לא מאמינים לו יותר. בן אדם כשהוא משקר, נגמר לו האשראי ברגע מסוים. כמו שפרס היה שואל, אני לוזר, וצעקו לו כן, כי הוא באמת היה לוזר. אז בן אדם שצועק כל הזמן ואומר שקרים, אם הוא אומר את השקר עוד פעם, לא מאמינים לו, לא מאמינים לממשלת ישראל באירופה. אפילו באמריקה לא מאמינים לה. באמריקה עושים פרצוף כאילו שמאמינים להם. מנסים עוד טריק ועוד שטיק. זה לא יעבוד, ואני חושב שזאת עוד אשליה שגם אני לקיתי בה, וחלק גדול מהשמאל הישראלי, היונים הישראליות לקובה. ארצות הברית לא תעשה לבד את מה שהיא לא עשתה 47 שנים. לא תעשה. אז מה אנחנו צריכים להגיד? עוד פעם לחזור ולהגיד לאמריקאים, תעשו כאן? לא. צריך להגיד, כן, דבר אחר, שיש דבר כזה שנקרא אחריות בינלאומית. לעולם יש אחריות מסוימת על מה שקורה כאן. לא רק לבריטים, שיש להם פה יד ורגל גדולה, אבל לכל העולם. ואנחנו מבקשים את עזרתו. מבקשים את עזרתו בזה שישימו על השולחן. הייתה פעם החלטה 242. שטחים תורת שלום, היא דחפה חלק לא קטן מהתהליכים באזור הזה מאחרי 67. צריכה להיות החלטה חדשה, בינלאומית, מקובלת על כולם, ונדחפת על ידי כולם. שתגיד, 242 לא מדברת על הפלסטינים, לא מדברת על מדינה פלסטינית, על ריבונות פלסטינית, על דו-לאומיות בארץ הזאת. צריך החלטה חדשה, אנחנו יודעים בדיוק מה כתוב בה, לא צריך להמציא שום גלגל. כל מי שרוצה שיהיה רפרנס, איזשהו מקום שאליו כולם יוכלו להתייחס, צריך החלטה חדשה. היא נמצאת בתיק של קרי, בהצעות שהוא הניח לפני שישראל סובבה לו את היד. בהצעות ההם היה פחות או יותר, אני לא ראיתי את זה, אבל אני מנחש. אי אפשר לתקן את זה. זה מה שצריך לעשות. ואם נעשה את כל הדברים האלה, אז אנחנו נוכל להביא לזה שה... אפשר להגיד, 15 שנים של נסיגה ביכולת של המחנה היוני הישראלי, מאז 2000 ועד היום, תתהפך בכיוון שלה. כי הדרך היחידה שבא מבפנים יהיה היפוך במגמות, זה אם הישראלים יבינו שהסטטוס קוו הוא מזיק להם. מזיק להם ביטחונית, מזיק להם כלכלית. אני לא מדבר על זה שהוא לא קביל מוסרית להרבה מאוד אנשים. צריך להגיד את זה, זה לא קביל מוסרית, יוצר בעיות גדולות להרבה מאוד אנשים בלהזדהות עם הפרויקט הזה ועם מה שנוצר ממנו, והלקחים מזה, זה שאם אנחנו נבנה נכון את המערכת לקראת ההזדמנות הבאה שתבוא, אז היא תראה יותר טוב. אז אני אומר מילה אחת אחרונה, שבה אנחנו צריכים לבנות את המערכת יותר טוב ממה שהיא הייתה בנויה. לא יכול להיות שבין תומכי השלום, לא יהיו כל הקבוצות, הגופים, שבתוך החברה הישראלית. לא יכול להיות שלא יהיו המוני מזרחיים, והמוני דתיים, והמוני רוסים לשעבר. בקיצור, אני לא מדבר על ערבים, כי הם כן תומכים, אבל כל האחרים, הם לא מיוצגים כמו שצריך בתוך המחנה של השלום הישראלי, כמו שהוא היה קרוי. וזה גם באשמת מחנה השלום הישראלי, שלא פתח להם את הדלת, ולא נתן להם לייצג את עצמם, והדיר אותם מתוכו, ויש לו בזה הרבה אחריות. אז אם רוצים שלקראת ההזדמנות הבאה שתבוא, מתי שהיא תבוא, אנחנו נהיה מוכנים יותר, כדי לתת לה את הרוח הגבית, ואולי לשנות את הכיוון בצורה דרמטית, ממה שהיה פה עד פה, אז צריך לעשות הרבה מאוד דברים, שהם מתחילים בחשיבה, ונגמרים במעשה, בדיוק 20 דקות. אני שמחה מאוד שיש לנו פה גם מישהו מהמשרד של אבו מאזן, מאש"ף, שזה בעצם מישהו שכבר אנחנו מכירים כבר הרבה זמן ומנסים לעבוד ביחד ולראות ביחד מה ניתן לעשות. אז אש"ף, שהשם משפחה אני אף פעם לא מבטא כמו שצריך. אשרף היה שר ברשות, הוא היה שר לענייני אסירים, והוא גם פרשן פוליטי, עיתונאי, אנחנו גם כן מכירים אותו בתפקיד הזה, והוא כותב לי, וזה גם נכון, שהוא פעיל שלום,
וזה אני יכולה להגיד מכל הפגישות ודברים שאני רואה אותו לוקח חלק ומנסה לעזור לנו בעצם לראות איך אפשר ומה אפשר לעשות. אני מאוד שמחה שבאת עכשיו. בבקשה. תודה רבה. אני רוצה להתחיל בזה שאני אופטימי. למה זה? אני אגיד לכם שהעולם משתנה. גם האזור שלנו משתנה. יש עכשיו הרבה תופעות שליליות באזור שלנו. אתם כולכם שומעים על דאעש והתנועות הפונדמנטליסטיות וכל מיני גורמים שהם משתוללים באזור הזה. אבל כאשר העולם קם כגוף אחד להילחם בתופעה כמו דאעש, זה נותן לנו אופציה שאנחנו בעולם משתנה. ואני שמעתי את מזכיר המדינה ג'ון קרי שאמר ביום ראשון שעבר שהוא קושר בין המלחמה בדאעש לסיום הכיבוש בישראל. זה לא היה נעים לאוזני הרבה שרים בישראל שהם תקפו את ההצהרה של ג'ון קרי, אבל זה נותן לי תקווה שהעוול לא יכול להמשיך להרבה זמן. אני רואה במה שקורה תקווה שבסופו של דבר העולם יתערב באופן חזק במה נעשה אצלנו. נכון שמה שאמר ידידי פרופסור אסעד שארצות הברית עכשיו לא תתערב ולא תלחץ, אבל אני אומר לכם שאין ברירה שארצות הברית תלחץ. אולי לא בשנה הזאת, אולי לא בשנה הבאה, אבל אין ברירה לארצות הברית אלא להתערב באופן חזק ואפילו לכפות משהו. אני לא רואה פתרון במשא ומתן בין שני הצדדים. זה נגמר. התהליך הזה נגמר, תהליך של משא ומתן, ושתי משלחות יושבות ודנות על כל מיני בעיות, זה עידן נגמר לגמרי. כי בישראל אין פרטנר. הממשלה הזאת וגם הקואליציה וגם מה שאנחנו מצפים לראות בעתיד הקרוב, לא יהיה שינוי משמעותי שמישהו יחליט זה הזמן לשים קץ לכיבוש. זו המילה, לא רוצים פתרון, רוצים לשים קץ לכיבוש, זה יפתור כל הבעיות בעולם. אין בישראל מישהו עכשיו יכול להגיד זה באומץ לב שאנחנו רוצים לשים קץ לכיבוש. לא רואים, אני לא רואה, לפחות לחמש או שש שנים באות או עשר, לא יודע. אבל אני אומר משהו, שתראו מה קורה באירופה. אני לא מדבר רק על שינוי בעמדת הממשלות השונות, שהם בעצם עכשיו מתחילים איזה סוג של לחץ. והלחץ הזה מתחיל בכתובת הנכונה, התנחלויות. מקור הבעיה אצלנו התנחלויות. אין מתנחלים, מחר יכול להיות פתרון. מתנחלים זאת אומרת שאנחנו רוצים את האדמה הזאת, אנחנו כובשים אותה ואנחנו נמשיך לכבוש אותה. זו בעצם, זה העניין העיקרי ההתנחלויות בגדה המערבית. כאשר העולם מתחיל לדבר על התנחלויות ולעשות לחץ על ישראל בגלל ההתנחלויות והמדיניות הישראלית שם, זאת אומרת שהעולם התחיל לקלוט מקור הבעיה.
גם התחיל לקלוט איך לפתור את הבעיה. השינוי הגדול בחברות באיחוד האירופי. אני נוסע הרבה לאירופה. אף פעם לא ראיתי כמעט קונסנזוס באירופה נגד המדיניות הישראלית. וזה מה שמוביל לשינוי בעמדות של הממשלות. גם הממשלות הכי תומכות בישראל, כמו בגרמניה, כמו בהולנד, כמו בצ'כיה ומדינות אחרות, שאני גם ביקרתי בהן. עכשיו יש שינוי. שינוי בעמדה של החברות האירופיות, וזה יוביל לשינוי משמעותי בעמדה של הממשלות השונות באירופה. מה שקרה הצבעה המועצה הבריטית, זה אות של שינוי משמעותי למה שקורה באיחוד האירופי. למרות שיש בעיות באזור שלנו, למרות שהעולם הערבי כמעט כולו עסוק בבעיות פנימיות ממצרים לעיראק, סוריה, ימן, לוב, לבנון, כל מקום יש בו בעיות כאלה, אבל אני ראיתי גם כן בוועדת השיקום של עזה שהייתה בקהיר מה שאמר סיסי, וזה גם נתן לי תקווה. הערבים עדיין, מדינות ערב, דביקות ביוזמה הערבית לשלום. וגם כן משם שגרים מסר לציבור הישראלי שהעולם הערבי רוצה בשלום, רוצה בנורמליזציה עם ישראל, רוצה בשיתוף פעולה. זו הזדמנות פז של ישראל, ואני חושב שזו מהפכה שהעולם הערבי נותן לישראל הזדמנות להשתלב ולהיות חלק אינטגרלי באזור, לא כפי שחושבים בישראל. עכשיו חושבים בישראל שהם חלק מאירופה. כן, קשר עם הסביבה. בישראל חושבים שהם מדינה אירופית, לא מדינה מזרח תיכונית, חיה באזור, היא צריכה להשתלב בו ולהיות בקשרים עם השכנים. בישראל לא הולכים לירדן, אנשים בודדים הולכים לירדן, למצרים לא הולכים, למדינות, גם במדינות כמו סוריה, לבנון, כל האזור, וגם מדינות ערב אחרות, רק ישראלים בודדים הולכים לשם. הם רואים בזו סביבה עוינת. אבל תארו לעצמכם שהגבולות בין ישראל לעולם הערבי פתוחות, שמישהו יכול לקחת את האוטו שלו וללכת למצרים, ומצרים ללכת למדינות אפריקה, לא יודע לאיפה, ויכול לעשות סחר חופשי, והכל יהיה באופן חופשי ובטוח. זה יביא לי סגסוג כלכלי של ממש בישראל, וגם לשנות את האווירה. ואנשים יכולים להנות בחיים שונים לגמרי מחיים שחיים בהם. אני יודע שזה תהליך ייקח זמן, אבל אני אופטימי שבאזור יש שינוי משמעותי. גם אנשים שהיו סובלניים על טרור, עכשיו לא סובלניים. גם אנשים שהיו סובלניים על כיבוש, לא יהיו סובלניים בזמן הקרוב. לכן אני חושב שאנחנו נספה בפתרון כפוי. ואני אומר את זה, זה טוב לנו גם כן. למה טוב לנו? ויש ידידי מוסי רז, אנחנו עכשיו מנסים לקדם עניין בוררות בינלאומית. כתוב שמישהו יכבה על מישהו, הוא יגיד למישהו הפתרון זה. כי לכל צד יש לו קושי משלו להחליט בדברים מסוימים. ובישראל, יש קושי בישראל להחליט למשל בקמת בירה פלסטינית ממזרח ירושלים, או
לקבל חלק מהפליטים הפלסטינים כחלק מהפתרון, או לחזור לגבולות 67 עם תיקונים באחוזים קטנים, וגם לפלסטינים, להנהגה הפלסטינית, ואני גם כן לא מסכים עם מה שאמר ידידי פרופסור אסעד. אבו מאזן יכול להחליט. אבו מאזן יש לו קושי בהחלטות מסוימות, ואני חושב שברורות בינלאומית או פתרון כפוי יעזור לו, כדי שיגיד העולם רוצה בזה, לא אני. אנחנו העולם רוצה שאנחנו נסיים את הכיבוש על בסיס הקווים זה וזה וזה. זה גם יעזור לישראלים, אם יש בישראל הנהגה שרוצה ולא יכולה. רוצה ולא יכולה. לכן אני חושב שפתרון כפוי יעזור לשני הצדדים לקבל חלק ממה שהם רוצים, והחלק הלא מקבלים יקבלו החלטה בעניינו. ואני חוזר קצת לאבו מאזן. אני לא ידיד של אבו מאזן, אני לא עובד במשרד אבו מאזן. אני איש עצמאי בעצם, ואני קרוב להנהגה הפלסטינית, באש"ף וכל מיני גורמים. אבל אני אגיד לכם שאבו מאזן עשה הסכם עם כל הארגונים הפלסטינים, כולל תנועת חמאס וג'יהאד האסלאמי. כי אש"ף ינהל מסע ומתן עם הצד הישראלי, וכאשר יגיעו להסכם שלום, ההסכם הזה יוצג לעם הפלסטיני, או במשאל עם, או בבחירות חדשות. ואם הרוב יקבל את זה, כל הארגונים, כולל חמאס, יקבלו אותו. לכן יש לאבו מאזן את הכוח לחתום על הסכם, ויגיד, אני חתמתי על הסכם, אבל אף אחד לא חייב להסכם הזה בלי שאנחנו נקבל החלטה של העם הפלסטיני, הרוב של העם הפלסטיני. ואני אגיד לכם מה, הרוב של העם הפלסטיני יסכים על כל הסכם חותמת עליו ההנהגה שלו. זה ברור. לא היו שואלים את אנשים על הסכם אוסלו, אף אחד לא היה מסכים על זה. אבל כאשר יאסר ערפאת חתם על הסכם אוסלו, אנשים יצאו לרחובות וחגגו. למרות כל החסרונות בהסכם אוסלו, בגלל שאנשים נמאס להם ממצב המלחמה, המצב הלא נורמלי שחיים בו. כל הפלסטינים חושבים, למה אנחנו? למה אנחנו עדיין בכיבוש? למה אנחנו לא חיים כמו שאר העמים? ואנחנו מכירים בכך שהבעיה הפלסטינית נוצרה בגלל אינטרסים בינלאומיים. גם החלטה להקמת מדינה יהודית בפלסטין, זה הייתה אינטרסים בריטים ודברים אחרים, לא בגלל דברים מוסריים של, בריטניה או צרפת או לא יודע מה. ועכשיו כאשר ישראל נוסדה בהחלטה בינלאומית, מדינת פלסטין צריכה להיות בהחלטה בינלאומית, וזה מה שיקרה. לכן אני מאמין שאנחנו נראה בתוך השנים הקרובות, אני לא מדבר על חודשים או שנה או שנתיים, הקמת מדינה פלסטינית בהחלטה בינלאומית, גם כן בהסכמה ישראלית ופלסטינית. תודה רבה. נאמר לי שיש לנו יחסית הרבה זמן לשאלות ותשובות. אז השאלה שלי מופנית לפרופסור רנם. אתה טוען בעד מדינה דו-לאומית, מהטעמים שהזכרת, ואני מסכימה לטעמים, לאו דווקא לפתרון. השאלה שלי, אם אתה לא חושב, אם אתה חושב שהפתרון של שתי מדינות הוא לא פיזיבילי, מהטעמים שהזכרת, איך הפתרון של מדינה דו-לאומית הוא פיזיבילי יותר? דיברו פה על כך שהמפה הפוליטית הולכת ימינה, וזה קרה הרבה שנים.
אני רוצה לשאול את הצוות, יכול להיות שזה דבר לדיון הרבה יותר גדול. יש פה פטנט יהודי שאפילו לדרום אפריקה לא היה, וקלינטון נגע בנקודה הזאת בקטן עם עליות חבר העמים. אבל הייתי רוצה לשאול את הצוות, האם הוא לא חושב שכל נושא ההמשך של הימניזציה ימשיך להיות קיים כל עוד ישראל איננה מדינה נורמלית אזרחית, ויש לה דבר שקוראים לו חוק השבות או חוקי גיור חדשים שמביאים עוד ועוד ועוד אזרחים חדשים, וזה כמובן על חשבון הציבור הערבי. דבר אחד קצת עורר אצלי תמיהה בדיון הזה. אין ספק שאנחנו, מחנה השלום, אנחנו נמצאים בקשיים, בבעיות, בסוג של משבר, צריך אצלנו חשבון נפש. יש משבר. אבל אנחנו צריכים לראות שהמשבר לא נמצא רק אצלנו. בקיץ האחרון הזה, מה שכולנו ראינו, זה שאם יש משבר, הוא קודם כל משבר של המדיניות של השלטון בישראל. הרי הם לא מצליחים, לא הצליחו לייצר פתרון לשום דבר. ולא רק אנחנו מבינים את זה. אם יש תכונה אחת, תופעה אחת שהיא ברורה בציבור הישראלי, זה שאנשים מבינים שלממשלה אין פתרונות. אין פתרונות. ולכן אני חושב שמרחב האפשרויות האמיתי שפתוח בפנינו הוא יותר גדול ממה שאנחנו לפעמים נוטים לחשוב כשאנחנו מסתגרים בתוך הדיון הפנימי שלנו. מההערה הזו אני רוצה לעבור ישר להצעה אופרטיבית. אני מאמין גדול בפעולה. אני חושב שחשוב לדון, לא פחות חשוב לעשות. מה שקורה עכשיו במזרח ירושלים זה לא הפרות סדר. מה שקורה במזרח ירושלים זה מאבק נגד תהליכים של העצמת והעצת הכיבוש וההתנחלות, גם בסילואן, גם בגבעת המטוס, שכונות חדשות, ניסיונות למנוע כל הסדר בירושלים. אני מציע שמתישהו ביום העיון הזה אנחנו ננסה לחשוב ביחד גם איך אנחנו מתארגנים כדי לעשות פעולה משותפת של פלסטינים וישראלים במזרח ירושלים נגד מה שמתרחש שם עכשיו. אני חושב שדבר כזה יהיה לא רק חשוב נקודתית, הוא גם ייתן לכולנו את האופקים שאנחנו מחפשים לאן אפשר ללכת. תודה. אני רוצה לשאול את כל מי שדיבר בזכות התערבות חיצונית של אירופה, למה אתם חושבים שהאירופאים לא יוכלו להמשיך לתת לנו אשראי כמו זה שהם נתנו לנו במשך 40 ומשהו שנים האחרונות? למה שהם ישנו מדרכם? השאלה שלי מופנית בעיקר לפרופסור ארנון. אני בהחלט מסכים איתך, ואני טוען את זה כל הזמן, שעד שמחנה השלום לא יצליח לצרף אליו חלק גדול מהעם שהוא לא איתנו, לא בגלל שהוא בעד ארץ ישראל השלמה, שזה בעיקר אנשים מהמזרח, דתיים כמו שציינת, אני מסכים איתך, אני רק שואל אותך מה עלינו לעשות כדי באמת ליצור יחד איתם מחנה אחד. אלי קאופמן שאל על הקשר בין ההימנה הישראלית שדיברנו עליה לא מעט כאן ובין דברים בסיסיים במשטר של המדינה, והזכרת דווקא את חוק השבות. זה פותח נושא גדול. אני חושב שאני אומר רק במשפט אחד, שלפי דעתי חוק השבות ופתרון בעיית הפליטים הם ייפתרו ביחד, אם ייפתרו באיזושהי דרך. זה ש אני לא רוצה להרחיב, אני אציית למנחה ואני אקצר, אז ברור שזה נושא גדול וכבד, הוא לא פשוט בשתי החברות, ואני חושב שכך אפשר יהיה לטפל בו בצורה טובה, ואני לא חושב שהאימנה בישראל היא קשורה דווקא בעניין הזה הבסיסי, שהוא האופי של החברה היהודית בישראל, של הציונות וכך הלאה, אלא יש סיבות הרבה יותר הייתי אומר אדמתיות, קרקעיות, התנחלותיות, שדיברנו עליהן הרבה, והן מסבירות הרבה יותר טוב את ה... לא לבד, אבל מסבירות יותר טוב את האימנה הישראלית. עם ההצעה של דוב, אני חושב שזאת הצעה טובה, טובה מאוד, ועם המחשבה שלו על זה שהמשבר הוא של הממשלה, לא פחות ואולי יותר מאשר אבל מאשר המשבר של המחנה היוני, של מחנה השלום, זה נכון, אבל הממשלה מצליחה
כל פעם מחדש, בכל זאת, בתהליך הדמוקרטי הישראלי הפנימי, לצאת בידה אל העליונה, זה אי אפשר להתכחש לזה, זאת אומרת, הייתי רוצה, אבל זאת עובדה. והמשאלים לא מראים שזה משתנה, ולמרות שאני מסכים איתך ב-100%, דוב, המלחמה הזאת היא הראתה את הרקנות של החשיבה האסטרטגית הישראלית, אז מה? 95% בזמן המלחמה תמכו, והיום אולי זה 50%, אבל המשאלי דעת קהל לא מראים שהגורמים שקצת ביקרו, הרבה ביקרו את המלחמה, הם התחזקו מזה, אז נשארה פה שאלה גדולה שאני חושב שניסינו לדבר עליה. על פעולה משותפת במזרח ירושלים הלוואי, אני חושב שמה שהיה בשייח ג'ראח היה בזמנו דבר חשוב ויפה, ועדיין קיים בהיקף לא כל כך גדול, אם הוא היה מתחזק בירושלים, כן, בוודאי, זה היה טוב. למה האירופאים לא ימשיכו בלתמוך... אני חושב שיש משהו במדיניות האירופאית, על קצה המזלג ניסיתי לומר את זה, זה שהם הרבה שנים לא מסכימים עם המדיניות הישראלית הרשמית, אבל לא הסכימו ולא הפעילו את הכלים שהם יכולים להפעיל. מה שקורה להם בשנים האחרונות, ומי שמדבר איתם שומע את זה מהם יותר ויותר, זה שהם אומרים, אתם עברתם את כל הגבולות, אתם ממוטטים את האסטרטגיה שלנו ביחס למדיניות שאנחנו רוצים לראות אותה במזרח התיכון, ואנחנו לא נשתף עם זה פעולה, אבל הם לא רק אומרים את זה, יש משהו חדש במדיניות שלהם, הם כל הזמן אומרים, זאת הייתה תמיד המדיניות שלנו, אבל הם לא הפעילו אותה. אם הם מנסים להפריד בין פעילות כלכלית ישראלית בשטחים ופעילות כלכלית ישראלית בתוך הקו הירוק, והם עושים את זה, והם לא מבטרים על זה, ועם כל מיני הנחיות, אני לא אכנס לכל הפרטים, זה דבר חדש שהם עושים שנה, שנתיים האחרונות, יותר ויותר, ולא נראה שהם מפסיקים בזה. זה כן משפיע על ישראל. לישראל יש תלות גדולה מאוד בקשרים הכלכליים שלה, למיניהם. לא דווקא בתיירות, גם בתיירות, אבל במיוחד בסחר עם מדינות אירופה. ואם האירופאים יחליטו להפעיל מנופים כלכליים, לא רק פוליטיים, על ישראל, אני כן חושב שתהיה לזה השפעה. זה כן שינוי. זאת אומרת, לא תמיד מה שהיה הוא מה שיהיה. כאן אני חושב שצריך לקוות שיש איזה נקודת מפנה. השאלה האחרונה של שמוליק הייתה על איך עושים את מה שאני כל כך רציתי אותו. הלוואי שהייתי יודע לתת איזה מרשם, בטח פשוט זה לא יהיה, אבל אני חושב שזה מתחיל בזה שאנחנו מבינים שזה משהו מאוד בסיסי לקוי. בהרכב שלנו, מה זאת אומרת אנחנו מבינים? זה תמיד מגיע באיזשהו רגע למקום שבו צריך לתת מקום, צריך לעשות יוזמות, צריך לפתוח את הדלת, וצריך להיות רציני עם זה, לא רק להגיד את זה לפעמים מהשפה אל החוץ, אלא לדעת שיש דברים פנימיים בתוך מחנה השלום לדורותיו, שהם לא דיברו נכון ולא נתנו מקום, גם לכאלה שהיו עשויים להצטרף, אין מה לעשות. אנשים שישנו את השיח בחלקים של החברה הישראלית יבואו מתוך החלקים האלה. זה לא אנשים שיבואו מבחוץ וידברו. זה המראה, זה השפה, זה ההיסטוריה, זה ההזדהות, זה הרבה מאוד דברים. ואת המקום הזה מנסים לתת בהרבה מקומות, אבל לא מספיק. ואני אסתפק בזה. אני רוצה להגיד מילה אחת לגבי אירופה. אני נוכחתי פיזית בישיבה בדיון ב-EU בנושא של ירושלים, וראיתי טלפונית איך האמריקאים התערבו כדי לרסן אותם. וזה מה שמשתנה. זה מה שמשתנה בעצם כבר בשנה האחרונה. שמה שאני ביקשתי שאמריקאים לא יעשו כלום, אז זה לא בדיוק ככה, אבל הם עושים פחות. הם לוחצים פחות על אירופה כנגד, כאילו כנגד הצעדים שאירופה רוצה לנקוט בהם. וזה לדעתי מאוד חשוב. אני לא בטוחה ב-100% שהתשועה תבוא מאירופה, אבל הרי
כאן ליברמן, אחרים מדברים על סין, יש לנו אלטרנטיבות כלכליות, סין, רוסיה, ואריה יכול להגיד אם אלה אלטרנטיבות כלכליות, אבל דבר אחד זה מאוד ברור כמובן, לא סין ולא רוסיה לא תיתן את הגיבוי במיוחד הפוליטי ובוודאי גם אפילו ביטחוני שארצות הברית נותנת וגם לא את לא את המעמד הכלכלי של אירופה. כאן יש הרבה השליות בממשלה לפי דעתי לגבי האפשרות להמשיך בקו הזה. וכאן אני חושבת שאנחנו כבר דיברנו על לא מעט דרכים לנסות ו להבהיר את זה. לגבי העניין האירופי, יש כמה סיבות לכך שהם משלמים מס שפתיים וגם מס בכסף שהם מממנים בעצם את הכיבוש. על ידי כך שלמעשה אנחנו במשך השנים שילמנו עד אוסלו, אנחנו משלמי המיסים הישראלים, שילמנו את המשכורות של העובדים הפלסטינים, המורים, האחיות, והעסקה הכי טובה שישראל עשתה דרך אוסלו היא שמאז ארצות הברית ואירופה, נדמה לי זה מגיע למיליארד אירו בשנה, את המשכורות של השוטרים, של השוטרים, זאת אומרת, בעצם הרשות הפלסטינית היא קבלן משנה שלנו, מספקת לנו ביטחון ושירותים שאנחנו היינו צריכים לספק ככובש, במימון של משלם המיסים האירופי. אז קודם כל, זה לא אמור להיות פילנטרופיה. בהגדרה, ה-AA של C, ועדת התרומות, הוקמה כדי לתמוך בתהליך שלום. אם אין תהליך שלום, אז יש באפריקה אנשים מתים ברעב, שעם כל הקושי שיש אפילו בעזה, יש מקומות שיכולים להשתמש בכסף הזה. אז מתחיל להימאס להם גם לשלם. אם תעשי חשבון, מ-94 כשהתחילו לשלם עד היום, 20 מיליארד אירו. זה חוץ מכל מיני כספים שהולכים דרך ארגונים, ארגוני זכויות אדם, ארגוני שלום, שהם תומכים בתרבות שלום. אז גם המצב הכלכלי באירופה, שהוא לא כל כך מזהיר היום, אז אנשים שואלים, למה אני צריך לשלם בספרד או ביוון, למה אתם משתמשים בכסף שלי לזרוק אותו על תהליך שלא קיים? ואנחנו שומעים את זה מהאירופים. מצד שני, ההחלטות באיחוד האירופי צריכות להתקבל בקונסנזוס. ולעולם יש לנו את השואה, ולעולם יש לנו את גרמניה. ואלמלא גרמניה, האירופים היו מצביעים פה אחד בעד קבלת פלסטין. אני מניח שנשמע בשבועות הקרובים על צרפת ועל ספרד, וזה יצא בגרמניה, שעכשיו נתנה לנו הנחה של 300 מיליון, מה זה, אירו? דולר. אירו. על הצוללת. מה המסר? כלומר, אירופה, לאירופה אין מדיניות אירופית. אין דבר כזה, מזרח התיכון. אמרה לי פעם, קטרין אשטון, אמרה לי, יש לי 28 בוסים. כל שר חוץ, יש לו מה להגיד, ויש את האינטרסים של המדינות שלהם. לכן, האיחוד האירופי הוא לא מה שהיה, מאז ונציה, שאז היו 9 חברות בשנת 80, הם כבר אז הכירו במדינה פלסטינית למעשה. איפה אנחנו היום? זה לא היה עובר. כי נוספו גם מדינות ממזרח אירופה, שהאוזן שלהם מוטה לא כלפי פריז או לונדון, אלא כלפי וושינגטון. והאמריקאים בולמים אותם. האמריקאים הם סוכנים ישראלים, כפי שנאמר כאן בצדק, הם לא עושים לנו טובה בזה, אני משווה את זה, זה כמו לתת את הפנקס צ'קים שלי לבן שלי שהוא חולה, שהוא מכור לסמים, זה מה שארצות הברית עושה, היא מעודדת אותנו לצרוך כיבוש, והאירופים, אמר לי פעם סולנה, כשהיה שר החוץ, כשאבו מאזן התמנה לראש ממשלה, עוד אצל ערפאת, והייתי אצלו בבריסל, וישבנו ואנחנו הכרנו על מה שהיה שר החוץ הספרדי, והוא דיבר איתי באופן חופשי. אז הוא אמר לי, תגיד לי, מה אתה חושב שאנחנו עכשיו צריכים לעשות? אמרתי לו, תבנו את מעמדו של אבו מאזן, לקראת זה שיום אחד הוא יחליף את ערפאת. הוא אומר, כן, אבל האמריקאים אומרים לנו שהוא חלש. אמרתי, אני שומע טוב? ולאירופה אין עמדה? מה זה האמריקאים אומרים?
למה האמריקאים אמרו? כי שרון אמר להם שהוא אפרוח בלי נוצות. אתם זוכרים? עכשיו, לגבי העניין של חוק השבות, אני חושב שברגע שתיפטר הבעיה בכיוון של פתרון שתי מדינות, הפלסטינים יחליטו על חוקי ההגירה שלהם, ואנחנו נחליט על חוקי ההגירה שלנו. עכשיו, מדינת ישראל הוקרה על ידי הקהילה הבינלאומית כבית לעם היהודי, מאז הצהרת בלפור. ולא היה על כך ערעור. אנחנו הבאנו לערעור הזה, בכך שאנחנו, במקום לפתור את הבעיה הפלסטינית, אנחנו מחריפים אותה. לכן, ברגע שתהיה, אני חושב שנגיע לפתרון, אז כל אחד יחליט, אם יהיה פה רוב בישראל, שיחליט שמספיק. אני חושב, ואנחנו שומעים על גילויי האנטישמיות, שבחלקם גם מדינת ישראל תורמת להם, שיהודי יוכל לבחור לבוא לישראל ותהיה לו הזכות, ופלסטיני יוכל לגור בפלסטין, ולעלות לפלסטין, לעשות עלייה. אסד, בבקשה. בקצרה, נשאלתי לגבי המדינה הדו-לאומית. מה שאני טענתי בהרצאה שלי, שאין פתרון. לא בעשור הזה ולא בעשור הבא. השאלה מה אנחנו רוצים לטווח הארוך. מי שחושב שתהיה שתי מדינות ועם לחץ אמריקאי ואירופאי שיבוסם לו, שימשיך לחשוב ככה. אני חושב שאין לזה שום סיכוי, זה רק חלומות של אנשים. ויהיו אי שביעות רצון בדעת הקהל האירופאית והאמריקאים, וזה פה ושם, אבל זה לא יוביל לשום שינוי. נניח שתהיה החלטה כפויה ויחליטו להפריד את ירושלים, אז מה, מי יוריד כוחות יפריד בין הפלסטינים לבין היהודים, בין הצבא הישראלי בירושלים? מישהו חושב על זה? איך זה? כן, תחשוב, אבל אין לזה סיכוי. לכן, מה שאני אומר, בוא נחשוב מה אנחנו רוצים כשני עמים, זה מה שאני אומר. עכשיו, אני יכול להסביר לכם למה פתרון של שתי מדינות זה גורם שמחרחר מלחמה, לא תורם לפתרון הקונפליקט. זה גורם, עוד גורם לקונפליקט. כי פתרון שתי מדינות לפי המדדים העכשוויים לא יפתור את בעיות 48, לא הבליטים ולא הפלסטינים בישראל. וממשיכו להגידו לנו שיש בו החלטה בינלאומית, מדינה יהודית, אבל ההחלטה הבינלאומית דיברה על שתי מדינות שבאופן סמלי, והמדינה היהודית היה צריך להיות בה חצי ערבים או רוב ערבי. והכוונה הייתה למשהו סמלי. מה שקורה עכשיו בגליל זה דבר סמלי? זה המדינה היהודית שהתכוונו אליה בהחלטות הבינלאומיות? לכן, פתרון, מה אנחנו רוצים, שני עמים? אני מציע פתרון שמטפל יותר טוב בבעיית הבליטים, בעיית זכות היהודים לגור בחברון. אני חושב שכן יש להם זכות. בעיית הפלסטינים לגור ביישובים בגליל, לא רק ליהודים, צריך יישובים מסוימים לאוכלי בשר. אני מבין. 10% מהיישובים רק ליהודים שאוהבים לגור לבד. 600 יישובים רק ליהודים? זו עליונות אתנית. זו tyranny of the majority. אם אתם חושבים שאני אשלים עם זה, אין לזה שום סיכוי. לא לי, לא לבנים שלי. לכן אני מציע פתרון שמבוסס על פריטי. יש לי רק בנות, דרך אגב. אני אמרתי את זה באופן מטאפורה. אבל אני אומר לכם, אני אשנה את השיח, אני משכנע אתכם, אני מנסה לשכנע אתכם לשנות את השיח. אין לפתרון של שתי מדינות שום סיכוי. אם אתם רוצים באמת פתרון היסטורי אמיתי על בסיס של שנמשיך לחיות בו שני העמים, זה רק בלי הפרדה, אין שום סיכוי להפרדה. תמשיכו לחשוב שיש אפשרות כזאת, אני מוכן לפגש אתכם בעוד 10 שנים ולראות לכם שזה בלתי אפשרי. זה מה שאמרתי לאנשים שפגשתי אותם פה לפני 10 שנים, אני אמשיך להגיד לכם את זה, אין לזה שום סיכוי, אל תמשיכו בזה, זה בזבוז זמן, בזבוז אנרגיה. אתם רוצים פתרון אמיתי? רק תלכו לפתרון ארוך טווח שיתסס על פתרון לא של הפרדה אתנית אלא על שותפות. או, הפלסטינאים בזה מפגרים הרבה יותר מישראל. אז יש להם, תראי, מי שצריך להתחיל בדיון הזה זה הפלסטינאים, ולצערי, האליטות הפלסטיניות שבויות בפתרון של שתי מדינות, כי זה הנורמה בעולם. ימשיכו להגיד ככה, כי גם הם benefits. מהמצב הקיים. מה אתם חושבים? שאליטות פלסטינות בגדה המערבית לא בנפץ מהמצב הקיים? בנפץ עם סבל. אז שיהיה לפחות תקווה לאורך הזמן. זו מה שאני רוצה. תודה רבה. קודם כל, לגבי הפתרון של מדינה דו-לאומית או מדינה אחת, זו
בעצם התוכנית המקורית של אש"ף, אם אתם זוכרים. אש"ף התחיל במדינה אחת, מדינה דמוקרטית, יחיו בה היהודים, המוסלמים והנוצרים כעם אחד. אבל מבחינת הפלסטינים זה יותר טוב, זה יותר טוב ממדינה בגדה המערבית ורצועת עזה. אבל אנחנו עכשיו מדברים על מה שהעולם רואה בפתרון ריאלי. זה הפתרון של שתי מדינות, זה מה שמקובל בשני העמים יותר מכל פתרון אחר. לכן אני חושב שזה הרעיון. אני בעצם תומך אחרי שתקום מדינה פלסטינית, היא איזה מין קונפדרציה בין פלסטין לישראל. אני לא חושב שתהיה הפרדה או סוג של יחסים כמו מדינות אחרות. זה יהיה סוג מיוחד של יחסים בין שתי המדינות, בגלל גם המיעוט הערבי הפלסטיני בתוך ישראל. אני חושב שיהיו שתי מדינות מחוברות, אפילו עם קונפדרציה, אולי עם מדינה אחר כך דולומית. לגבי אירופה, אני חושב, אני מסכים עם כל חשיבה שאירופה קשה לקבל החלטה בקונסנזוס עם מספר גדול של מדינות. אבל חשוב מה תצביע אירופה באום. מה תצביע אירופה במועצת הביטחון? מה יקבלו המדינות הגדולות באירופה החלטות לגבי היחסים עם ישראל? אפילו אם אין קונסנזוס, יש לזה השפעה גדולה מאוד. ואני אגיד לכם, גם ההחלטות שמקבלות מדינות אירופה עכשיו, זה באור ירוק אמריקאי. מה שההנהלה האמריקאית לא יכולה לקבל, היא נותנת אור ירוק לאירופים לקבל. אני חושב שזה מתחיל באירופה, וזה אחר כך יהיה איזה מין החלטה בינלאומית גדולה. אני מקווה שאנחנו נגיע לפתרון בלי להיות נחוצים ללחץ בינלאומי, אבל כנראה המציאות מדברת אחרת. אני חושב שיש הזדמנות להכין הציבור בישראל ולהכין את הציבור הפלסטיני לקראת התפתחויות חיוביות בפתרון הסכסוך, אם זה לחץ על הנהגות לקבל למשל ברורות. מה רע בברורות בינלאומית? כולם יודעים מה הפתרון וכולם לא רוצים להחליט. אז ברורות בינלאומית תביא לכך ששני הצדדים יקבלו החלטה על בסיס מה שאומר הבורר, לא על בסיס מה שהם חושבים. וכל ההנהגה תגיד לעם שלה, אנחנו נלחמנו עד הסנטימטר האחרון, אבל זה מה ש אומר הבורר, אין ברירה אלא לקבל מה שאומר הבורר. זה גם סוג של, אבל ברורות צריכה הסכמת כל הצדדים, וזה עכשיו קשה, אבל אולי זה יקרה. אולי תודה גישור. רבה. גישור. תודה.